מהספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, המעשה השישי. השם של המעשה נקרא מעשה ממלך ענב. מה זאת אומרת מלך ענב? מלך שהייתה לו ענבה. וככה מתחיל הסיפור. מעשה במלך אחד, והיה לו חכם. פעם אחת היה איזה מלך, ולמלך הזה היה יועץ חכם. אמר המלך להחכם, באשר שיש מלך שחותם עצמו שהוא גיבור גדול ואיש אמת וענב. המלך בא לחכם שלו ואמר לו, אתה יודע, יש איזה מלך מסוים בעולם שחותם בחתימה שלו, מה הוא חותם בחתימה? הוא חותם שהוא גיבור גדול ואיש אמת וענב. זאת אומרת שהוא גם גיבור, גם אמיתי וגם שיש לו ענבה גדולה. והנה, גיבור, אני יודע שהוא גיבור. זאת אומרת, המלך אומר לחכם שלו, תקשיב, זה שהמלך ההוא שחותם בחתימה שלו שהוא גיבור, איש אמת וענב, אז זה שהוא גיבור, אני יודע שהוא גיבור. איך אני יודע שהוא גיבור? מחמת שסביב מדינתו הולך הים. זאת אומרת, מסביב למדינה של אותו מלך יש ים, יש אוקיינוס גדול. ועל הים עומדים חיל על ספינות עם תותחים, ואינם מניחים להתקרב. זאת אומרת, המלך הזה סביב המדינה שלו יש, יש שם ים מאוד גדול, ומסביב, ועל הגבול של הים, על הגבול יש שם תותחנים שלא נותנים לאף אחד להתקרב. כל מי שמנסה להתקרב לאי הזה שבו נמצא המלך, או למקום הזה, כאילו כי המלך נמצא על איזה אי בודד, ומסביב יש ים, וכל מי שמנסה להתקרב עם איזה ספינה או משהו, יורים בו. ולפנים מן הים יש ביצה תובענית גדול סביב המדינה, שאין שם קים שביל קטן שאינו יכול ללך שם קים אדם אחד. מה שקורה, מה שהוא אומר, הוא אומר לפנים מן הים, זאת אומרת, אם מישהו הצליח כן לעבור את הים, נגיד שמישהו הצליח לעבור את הים, הצליח להתגבר על התותחנים, הצליח לעבור את הים, מה קורה לו אז? אז יש ביצה גדולה, זאת אומרת, קודם כל יש לנו כאילו את המלך, יש לנו ים, ואם מישהו הצליח לעבור את הים ומנסה להתקרב למלך, אז יש ביצה מאוד גדולה שכל מי שמגיע תובע בביצה הזאת. ובתוך הביצה הזאת, טוב, אז איך בכל זאת אפשר להגיע למלך? בתוך הביצה הזאת יש שביל אחד מאוד קטן שאינו יכול ללך שם כי עם אדם אחד. זאת אומרת, יש שביל מאוד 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 קטן שרק בן אדם אחד יכול לעבור שם. זאת אומרת, צבא שלם לא יכול לעבור שם, אף אחד לא יכול לעבור שם, רק בן אדם אחד. וגם שם עומדים תותחים. זאת אומרת, גם שם, באותו שביל קטן, גם שם יש תותחנים. וכשיבוא אחד להילחם, ואם אחד אומר, אני עכשיו רוצה להילחם עם המלך הזה, מורים עם ההורמטיס. אז התותחנים יורים באותו אחד שבא להילחם, ואי אפשר להתקרב לשם. ואין שום אפשרות להתקרב לשם. יש לנו את הים, ואחר כך יש לנו את הביצה, ובתוך הביצה יש לנו את ה... ויש לנו את התותחנים בים, ויש לנו גם את הביצה שטובים בה, ויש את השביל שיכול לעבור שם רק בן אדם אחד, וגם שם יורים במי שמתקרב. ואי אפשר להתקרב לשם. לכן בעצם אני יודע שהוא גיבור כל כך גדול. אך מה שחותם עצמו איש אמת וענב, זאת אומרת, המלך הזה אומר שהוא גיבור זה הבנו. אך מה שחותם עצמו איש אמת וענב, זה אני יודע. אומרת, מי אמר שהוא באמת איש האמת? מי אמר שיש לו ענבה כל כך גדולה? מי אמר? ואני רוצה שתביא אליי את הפאטרן, את התמונה של אותו מלך. זאת אומרת, המלך אמר לחכם שלו, תקשיב, אני רוצה שאתה תמצא ותביא לי את התמונה של אותו מלך. למה? מה הסיבה? מה האינטרס שלך שיהיה לך את התמונה של אותו מלך? כי יש למלך כל הפאטרן של כל המלכים. זאת אומרת, למלך הראשון שיש לו את החכם, שהוא מדבר עם החכם, הוא אומר לו, תקשיב, יש לי את התמונה של כל המלכים בעולם, יש לי את מקום כל מלך ומלך ומלך בעולם, יש לי את התמונה שלו, אבל הפאטרן שלו לא נמצא אצל שום מלך, אבל אותו מלך שהוא גיבור, איש אמת וענב, אין תמונה שלו אצל אף אחד, לאף אחד בעולם אין את התמונה שלו. כי הוא נסתר בבני אדם, כי הוא יושב תחת קילה והוא רחוק מבני מדינתו. זאת אומרת, אותו מלך, מה שקרה שם זה שהוא לא רק לאף אחד אין את התמונה שלו, אלא שגם לבני המדינה של אותו מלך, גם להם אין את התמונה של המלך. למה? כי המלך מסתתר תמיד מאחורי קילה, מאחורי מחיצה,
ושאף אחד בעצם לא יכול, והוא רחוק מבני מדינתו, והוא אף פעם לא פוגש אותם, אף פעם לא רואה אותם, ותמיד אם הוא רואה אותם זה תמיד מאחורי קהילה, לכן אף אחד בעצם לא יכול לראות את, את המלך הזה. ואז הוא אומר, אני רוצה שאתה תביא לי את, את התמונה של אותו מלך. והסיפור הוא תכף ממשיך, אבל עכשיו נסביר את הממשל של העניין. אז המלך כמובן, מי זה המלך? המלך, המלך הראשון, שמעשה במלך אחד והלוכחה, מי זה המלך הראשון? המלך הראשון זה בן אדם. כי העני של האדם זה המלך, הגאווה של האדם, התודעה של האדם, זה נקרא מלך. מעשה במלך אחד והלא חכם, זאת אומרת, האדם שהוא המלך, יש לו חכם. מה זה חכם? מי זה החכם של המלך? השכל, השכל. אמר המלך לחכם, עכשיו המלך, שזה הבן אדם, אמר לחכם, אמר לשכל שלו, כאילו התודעה שהיא המלך, היא משתמשת בשכל, והיא אומרת לה, והיא פונה לשכל ואומרת לו, באשר שיש מלך שחותם עצמו שהוא גיבור גדול באיש אמת וענה, אבל מי מדובר פה? מי זה המלך השני? המלך השני זה כמובן אלוהים, אלוהים. שהוא חותם עצמו שהוא גיבור גדול באיש אמת וענה. מה זאת אומרת חותם עצמו? איפה הוא חותם את עצמו? הכוונה היא שכאן בעולם הזה אלוהים מפורסם בתור מה הוא מפורסם? בתור הגיבור הגדול ביותר, בתור האמיתי ביותר, שזה נקרא איש אמת וענב, שגם כן יש לו ענבה גדולה. מה זה נקרא ענב? מה קשור פה ענב? העניין הוא שאלוהים הוא מוגדר כעין, זאת אומרת, כאילו העולם נברא יש מעין. אז לפני בריאת העולם היה עין. מה שיא הענבה? שיא הענבה זה עין. זאת אומרת שהמלך חותם את עצמו שהוא גיבור גדול באיש אמת וענב. עכשיו אני רק אסביר את העניין שיש דבר שנקרא חותם בתוך חותם וחותם וכו' וכו', והעניין הוא שהעולם הזה הוא בעצם, יש פה כמה בחינות, אני רק אתן כיוון מחשבה, העולם הזה הוא בעצם הספר של אלוהים. כמו שרבי נחמן אמר, מעשה במלך אחד, שהבן שלו הלך לגלות, והבן זה היה מתגעגע לאבא שלו, ויום אחד הוא נזכר, שיש לו את הספר של אבא שלו, ואז דרך זה הוא נזכר באבא שלו. זאת אומרת, העולם הזה הוא בעצם הספר של אלוהים. ובתוך העולם הזה שהוא הספר, כאילו כל מי שאלוהים כתב ספר, מה הספר של אלוהים כתב אותו? כל מה שקורה בעולם, זה הספר של אלוהים. מי שרוצה לדעת על מה אלוהים חושב עכשיו, מה הוא חושב, מה יש לו בראש, פשוט תסתכל סביבך, זה מה שהוא חושב. מה שקורה, זה מה שהוא חושב. אלוהים חושב את העולם. אתה רוצה לדעת מה אלוהים רוצה כרגע? כן, מה הוא רוצה? מה שקורה עכשיו, זה מה שהוא רוצה. אם אתה רואה מישהו נוסע בכביש בשבת, אתה רוצה לדעת מה אלוהים רוצה? אם אתה רוצה שהוא ייסע או לא ייסע? כן, אתה רוצה לדעת מאוד פשוט, מה קורה? הוא נוסע יפה, זה סימן שזה מה שאלוהים רוצה. כל מה שקורה, זה התגלות רצונו ומחשבתו של אלוהים. בכל מקרה, יש שזה בעצם הספר שאותו אלוהים כתב. זאת אומרת, אלוהים לא כתב את הספר שאלוהים כתב, אלוהים נתן גם את התורה של היהודים, כן? אבל הוא גם נתן את הספר הזה, הוא נתן את מה שאני מדבר. כל דבר בדבר שיש בעולם, זה הספר של אלוהים. עכשיו, ויש בעצם גם את החותמת, כי אלוהים משאיר חותמת. מה זאת אומרת החותמת? החותמת זה בעצם ההתבוננות. מי שהתבונן פנימה לתוך העולם, והסתכל על התהליכים בעולם, ינסה להבין אותם וכו' וכו', הוא בעצם מתוך כך יוכל להסיק שאלוהים זה גיבור מאוד גדול, כי אם הוא עושה את כל מה שקורה כאן, אז כנראה שיש לו הרבה כוח. ומה העניין של, של האמת? כי תכף נסביר פה את, את העניין של האמת והעניין של הענווה, כי זה בדיוק מה, זה בדיוק מה שאותו מלך אמר לחכם שאמר לו רב אחד, זה שהוא גיבור אני יודע, זה הבנו, אם הוא עושה את הכל כנראה שיש לו הרבה כוח, אבל זה שהוא איש אמת וענב, מי אמר שהוא איש אמת וענב? מי אמר שאלוהים זה האמת הכי גדולה? אולי אלוהים זה השקר הכי גדול? כי כולם יוצאים מנקודת הנחה שאם תחפש את האמת בסוף תגיע לאלוהים. אולי לא, אולי אם תחפש את השקר בסוף תגיע לאלוהים. מי אמר שאלוהים זה האמת? אולי אלוהים זה שקר? וגם וענב, מי אמר שאלוהים זה שיא הענבה? אולי אלוהים זה בכלל שיא הגאווה? ועכשיו המלך הזה אמר לחכם, זאת אומרת הבן אדם מבין בשכל שלו, המלך אמר לחכם, פירושו האדם שהוא העני. מה זה אני? אני אמלוך, אני המלך, אוקיי? המלך אמר לחכם, זאת אומרת, האדם מבין בשכל שלו,
אמר לו, והנה גיבור, אני יודע שהוא גיבור. עכשיו, זה שהוא גיבור, אנחנו יודעים שהוא גיבור. עכשיו, פה רבי נחמן הביא עניין אחר על העניין של הגיבור. וכמובן שבעצם הסיפור הזה, מה שהוא בעצם מספר לנו, זה איך בן אדם יכול לראות את אלוהים. כי בסופו של דבר, המלך ביקש מהחכם שלו, מה הוא ביקש ממנו? אמר לו, אני רוצה לראות את אלוהים. אמר לו, אני רוצה את התמונה של המלך שאף אחד לא ראה אותו. זאת אומרת, משה אמר, לא יראה לי אדם וחי. זה מה שמשה אמר. ורבים וטובים אחרים ניסו ולא הצליחו, והחכם הזה אמר לה, המלך אמר לחכם, תקשיב, אני רוצה את התמונה של המלך. זאת אומרת, אני רוצה לראות את אלוהים. ותכף נראה פה איך בסופו של דבר הוא ראה את אלוהים, מה הוא עשה וכו' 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 וכו'. והנה גיבור, אני יודע שהוא גיבור, למה? כי מסביב מדינתו הולך חיה. מה זאת אומרת מסביב מדינתו? זאת אומרת, אם אתה מנסה להבין את אלוהים, כדי להבין את אלוהים, מה זה אלוהים? אלוהים פירושו השכל שלפיו מתנהל העולם. זה נקרא אלוהים. מה זה אלוהים? אלוהים פירושו הסיבה של כל הסיבות. כל מה שקורה בעולם, כל התהליכים כולם, זה ביטוי של כוח מסוים. זאת אומרת, יש פה איזה שכל מסוים שאתה צריך להבין אותו. כי אלוהים זה לא מישהו, כן? זה לא ישות. אלוהים זה לא מישהו שהוא רוצה ועושה. אלוהים הוא כוונה שכל מסוים, שאנחנו מלבישים עליו ואומרים, אנחנו, כי בכל עושים האנשה, אנחנו ואז אומרים, הוא רוצה, הוא חושב וכו' וכו'. אבל אלוהים הוא לא רוצה, הוא לא חושב, הוא לא כלום. הוא לא קיים. זאת אומרת, אלוהים, אני אסביר, אלוהים לצורך העניין, ההבנה שהכל אחד היא אלוהים. זה לא מישהו. זה שאתה מבין שהכל אחד, זה נקרא שראית את אלוהים. זה נקרא לראות את אלוהים, להבין את השכל הזה. אלוהים, אבל זה לא ישות כלשהי, זה לא מישהו שהוא קיים, זה לא מישהו, זה לא ישות. בכל מקרה, סביב עכשיו, כדי להבין את השכל של אלוהים, כדי צריך להגיע למדינה. מה זאת אומרת להגיע למדינה? הכוונה צריך לקבל את השכל של האינסוף. אבל מה יש מסביב? מסביב יש את הים. מה זה הים? הים זה בעצם כל ענייני העולם הזה, מה שנקרא ים החוכמה. זאת אומרת, כדי להבין את אלוהים, לפני כן אתה צריך להבין את כל העניינים שיש בעולם הזה. את כל העניינים שיש בעולם הזה אתה צריך להבין לפני שתבין את אלוהים. כי אלוהים הוא השורש של כל הדברים. זאת אומרת, כל הדברים הם ביטוי שלו. אם אתה רוצה להכיר את זה, זאת אומרת, זה כמו, נגיד לדוגמה, ניקח את הצבע הלבן. צבע לבן, כמו הקיר מאחורי, צבע לבן, אוקיי? הצבע הלבן יש בתוכו את כל הגוונים. כל הגוונים בעולם, חוץ מהשחור, אם נערפם את זה צבע לבן. עכשיו נגיד שבן אדם שאף פעם בחיים שלו לא ראה צבע לבן, ויבקש שנסביר לו איך נראה צבע לבן. אז מה אנחנו נגיד? אנחנו נגיד לו, אתה רואה את הצבע הזה, אתה רואה את הצבע הזה, רואה את הצבע הזה. עכשיו תנסה לחבר את כולם ביחד, זה נקרא צבע לבן. זאת אומרת שבעצם מה שנקרא באמצעות הגלוי, אנחנו לומדים על הנסתר. עכשיו אלוהים הוא בעצם השילוב של כל השכלים שקיימים בעולם. כל השכלים שקיימים בעולם הם ביטויים וצמצומים שלו. עכשיו, כדי להבין מה זה אלוהים, כדי לראות את אלוהים, לשם כך אתה צריך להבין את כל השכלים שבעולם. זה נקרא הים. הים שיש מסביב למדינה של המלך. עכשיו, מי זה? זאת אומרת, המדינה של המלך, הכוונה המקום ששם נמצא אלוהים. איפה נמצא אלוהים? לצורך העניין אלוהים נמצא בשכל שמעל השכל. אלוהים נמצא באין סוף, אלוהים נמצא בשכל הנקנה. ורבי נחמן אמר אחר כך שהמלך יושב מאחורי קילה. מה זה קילה? קילה הכוונה מחיצה, וילון. מאחורי איזה וילון יושב אלוהים? מאחורי, מה זה הקילה? ברמה הקבלית, קילה הכוונה כתר. הוא יושב מאחורי הכתר. מה רבי נחמן הסביר? רבי נחמן הסביר שיש מחיצה בין המאציל לבין הנאצלים. איזה מחיצה יש בין המאציל לבין הנאצלים? יש את המחיצה של השכל. רבי נחמן אומר, מה אלוהים עשה כדי לשמור מרחק מהשכל האנושי מכדור הארץ? פשוט עשה מחיצה, שזה נקרא הכתר, שנמצא בין האין סוף לבין החוכמה. זאת אומרת, יש לנו את האין סוף, כתר, חוכמה. ואלוהים בעצם עשה את הכתר שהוא גבול בין החוכמה לבין האין סוף. זאת אומרת, ובפשיטות זה אומר שהשכל האנושי, המגבלה שלו, הגבולות שלו, הם בעצם המחסום של האדם לראות את אלוהים. זאת אומרת, למה בן אדם לא יכול לראות את אלוהים? בגלל השכל שלו. כי
כי אלוהים פירושו החיבור של כל ההפכים, והדבר היחיד שהשכל לא יכול לעשות זה לחשוב על שני הפכים בבת אחת. שני הפכים במהותם, כי אלוהים פירושו החיבור של כל ההפכים, והדבר היחיד שהשכל לא יכול לעשות זה לחשוב על שני הפכים בבת אחת. שני הפכים במהותם, באותו מקום, באותו זמן, בן אדם לא יכול לחשוב. ואלוהים הוא בדיוק החיבור של כל ההפכים כישות אחת. זאת אומרת, אלוהים הוא החיבור של כל המקום ושל כל הזמן כישות אחת, של כל הישויות כישות אחת. הוא ההפיה של כל, הוא השורש של הכל. וזה בעצם הקהילה, זה בעצם המחיצה שנמצאת בין המעציל לבין הנאצל. ורבי נחמן הסביר שם בליקוטי מוהר"ן, איך בן אדם יכול לזכות לראות את אלוהים, וכאן הוא ייתן עוד איזה כיוון חשיבה. בכל מקרה, על הים הזה עומדים חיל עם ספינות עם הורמטיס. זאת אומרת, יש את התותחים. מה הכוונה תותחים? הכוונה היא שמי שמנסה, מי שבן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה להכיר את אלוהים. אוקיי, מה אני צריך לעשות כדי להכיר את אלוהים? בשביל להכיר את אלוהים, לשם כך אני צריך להכיר את העולם שלו. למה? כי פניו, שכלו וחוכמתו של הצדיק, איפה נמצאים? בספרו. מה שרבי נחמן אמר, אתה רוצה לראות את הצדיק, תקרא את הספר שלו, כי הפנים שלו נמצאות בתוך הספר. זאת אומרת, שאם אתה רוצה לראות את אלוהים, שהוא הצדיק האמת, אתה צריך לקרוא את הספר שלו. מה זה הספר של אלוהים? כל מה שקיים זה ספר של אלוהים. אם אתה רוצה להכיר את אלוהים, אתה צריך לעיין ולנסות להבין את ענייני העולם. להבין איך עובד, איך עובדת הכלכלה, איך עובד הפיזיקה, איך עובד האסטרונומיה, איך עובד הבישול, איך עובד הגינון, איך עובד הקולנוע, איך עובד ייצור חולצות, איך עובד המקוף של האדם. להבין. כי דרך זה בעצם אתה תוכל להכיר את השכל של המציאות. כי כל העולם מתנהל לפי שכל מסוים. ואם אתה תתבונן ותתבונן, בסופו של דבר אתה תכיר את השכל של המציאות. אבל יש לנו את התותחים. מה זה בעצם התותחים? התותחים בעצם זה הקשיים של האדם להבין את השכל של אלוהים, את השכל של העולם. זאת אומרת, כל מי שמנסה ללמוד איזה חוכמה כלשהי, יש לו בעצם תותחים, לא נותנים לו ללמוד. נגיד שבן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לחקור את חוכמת האסטרונומיה. פתאום הוא מגיע לדברים שהוא לא מצליח להבין אותם. נגיד בן אדם אומר, אני רוצה עכשיו ללמוד פיזיקה. גם בפיזיקה יש דברים שלא מבינים אותם. בן אדם אומר, אני אפילו רוצה ללמוד בישול. אבל גם בבישול לא מבינים הכל. יש הרבה חומרים ודברים שאתה לא יודעים בדיוק איך זה עובד ולמה זה ככה ומה הרכיבים וכו' וכו'. נראה, יש לנו בעצם תותחים שעומדים סביב המדינה של המלך. ולפני מן הים, ואם מישהו כבר הצליח ללמוד, מישהו כבר אמר, טוב, מה שנקרא, מישהו כבר למד את השבע חוכמות, מה שנקרא, אז יש ביצה גדולה שכולם טובעים בה. מה זה הביצה שכולם טובעים בה? איפה כולם טובעים? בחלל הפנוי. השאלות, זאת אומרת, גם אם הצלחת ללמוד את כל החוכמות שבעולם, עכשיו בעצם הגעת אל החלל הפנוי, בחלל הפנוי כולם נופלים. זה בעצם הביצה שבה כולם טובים. כולם טובים בביצה הזאת. שמה זאת אומרת פרקטית החלל הפנוי? החלל הפנוי ברמה פרקטית פירושו שאלות פרדוקסליות. שאלות, יש שאלות מסוימות שיש פה פרדוקס. שמצד אחד אתה יכול, אתה אומר, בן אדם אומר אני רוצה להבין את המציאות, אוקיי? הוא אומר בוא נבין את המציאות, אז הוא חושב, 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 אז הוא מצליח להגיע לשתי מסקנות הפוכות בו זמנית. מה שרבי נחמן אמר, מוכרח לומר שיש, ומוכרח לומר שאין. בו זמנית הוא מגיע לשתי מסקנות הפוכות. זה נקרא שהוא בעצם מגיע לביצה, למקום שבו אי אפשר לצאת. למה? כי אין שם שום שכל. איך שרבי נחמן אמר, אין שכל. אתה לא יכול בשכל שלך להבין דבר ויפוכו. אין אפשרות. זה נקרא הביצה שבה כולם טובים. ואף על פי כן, זאת אומרת, יש לנו את הים, שזה בעצם החוכמות הרגילות, שגם אותם קשה להבין. אבל אם הצלחת לעבור את כל החוכמות, עכשיו הגעת לחוכמות, לחוכמות שנדמים כחוכמות, שהן יותר קשות מכל החוכמות בעולם, כן, אבל זה בעצם החוכמות של החלל הפנוי. שבעצם עכשיו יש שם את הביצה שאתה לא יכול להבין אותה בשכל האנושי. אבל בכל זאת, הרי בכל זאת אפשר לראות את המלך, כן? למרות שיש שם חלל פנוי, ולמרות שזה, אבל ברור שאפשר לראות את המלך. אפשר לעבור, בסופו של סיפור, החכם ראה את המלך, ראה והביא את התמונה, וכו'. אבל זאת אומרת, רבי נחמן פה מרמז לנו, למרות שיש שם ביצה מאוד גדולה שכולם טובים בה, אבל
בן אדם אחד יכול לעבור ב... יכול לעבור בשביל. שמה זה בעצם מרמז? לצורך העניין, זה יכול לרמז הרבה דברים, מה המשמעות של ה... של מה זה אומר שיכול להיות שם כי עם אדם אחד, מה הכוונה? מה שאפשר לפרש פה, זה בעצם מדבר על הנושא של ההתבודדות, על הנושא של האחד היה אברהם. זאת אומרת, אם אתה עדיין אכפת לך מה כולם חושבים, אתה אף פעם לא תצליח לראות את המלך, כן? כי המלך הוא ההפך של כולם. רק אחרי שאתה תתרחק מכולם, רק אז אתה תתקרב למלך. אתה לא יכול גם להגיד, אני רוצה לראות את המלך, וגם להישאר במדינה. אי אפשר, אתה צריך לבחור. אלוהים נמצא מחוץ למקום. אתה רוצה לראות אותו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אתה לא יכול גם להיות פה וגם להיות שם. כפי שרבי נחמן אמר, שבן אדם לא יכול גם להיות במזרח וגם להיות במערב. אלא אם כן, אתה הגעת מחוץ למקום, שעכשיו אתה יכול להיות גם במזרח וגם במערב. אבל לפני שבן אדם חוזר בתשובה שלמה, הוא לא יכול גם להיות בענייני העולם הזה וגם להיות בענייני העולם הבא. אתה צריך להחליט מה תבחר. האם אתה רוצה לראות את אלוהים, או שאתה עדיין רוצה להמשיך פה את הביזנס. כמו משה לדוגמה, שאלוהים אמר לו, לא יראה לי אדם וחי. אז הוא אמר, טוב, לא יראה לי אדם וחי, לא יראה לי אדם וחי, אמר, אני מעדיף להישאר לחיות. אבל אם הוא באמת היה רוצה לראות את אלוהים, הוא אומר, טוב, אז אני מוכן למות. זאת אומרת, בן אדם צריך לבחור מה הוא רוצה, האם אתה מוכן לעשות מסירות נפש למען אלוהים, או שאתה אומר, טוב, עזוב, אני מעדיף להישאר פה בכדור הארץ. בכל מקרה, רבי נחמן אומר לנו שכן יש אפשרות ללכת שם, אם בן אדם אחד כן יכול ללכת, ואני אתן פה עוד נקודה. זאת אומרת, שבן אדם אחד, מה שאמרנו, כוונה עם השכל של עם הנושא של ההתבודדות, כאילו תפריש את עצמך מהשיגונות של העולם. שלצורך העניין, הכוונה גם תנסה לחשוב בצורה עצמאית. ההתבודדות פירושו לחשוב בצורה עצמאית, בצורה שאינה תלויה. כאילו תפסיק לחשוב לפי מה שהרגיל אותך לחשוב. תנסה לחשוב לפי השכל של האחדות. לפי האמת, לצורך העניין, כן? כי האדם האחד שיכול להגיע למלך, מה זה אחד? אחד הכוונה עם השכל של האחדות. עם השכל של האחדות, אם תנסה לחפש את האמת תמיד, בסופו של דבר אתה תנצח את כל המלחמות. וגם שם עומדים הור מטיס, וגם שם יש תותחים. כשאחד בא להילחם, אז יורים בו עם הור מטיס, יורים בו עם התותחים, ואי אפשר להתקרב לשם. רבי נחמן אומר, אפילו להתקרב לשם אתה לא יכול. אין לך אפשרות להתקרב. למה? כי רבי נחמן סיפר בסיפור על הקבוצנים, שיש את הציפורים, שיש להם צעקה מאוד חזקה, שאם אתה רק תשמע את הצעקה שלהם, אתה תהיה חרש. אתה לא יכול לשמוע את הצעקה, אתה תקבל כאבי ראש נוראים רק מהצעקה של הציפורים. עכשיו, לא רק שאתה לא יכול להתקרב לציפורים, אלא אפילו אתה לא יכול להתקרב למקום שבו צועקות הציפורים. גם לשם אתה לא יכול להתקרב, שזה מה שרבי נחמן אומר, שאי אפשר להתקרב לשם. כי הציפורים שרבי נחמן נדבר עליהם בסיפור על הקבצנים, הכוונה השכל, המוחים. המוחים נקראים ציפורים, מה שרבי נחמן מביא. והשכלים של החלל הפנוי, שזה מקיפים מעל הזמן, שיש לך פה פרדוקסים וכו' וכו', אתה אפילו לא יכול להתקרב לשם. למה אתה לא יכול להתקרב? כי איך שאתה רק מתחיל לחשוב על זה, עושה את הכאב ראש. איך שאתה רק מתחיל לחשוב על השאלות של החלל הפנוי, כגון לדוגמה, מי ברא את אלוהים, מי ברא את הרצון של אלוהים, למה אלוהים קיים, איך זה שאלוהים קיים, מה מהווה את אלוהים, כל השאלות האלה. איך זה שמאחדות פשוט נוצר פעולות משתנות וכו' וכו' וכו'. הדברים האלה, איך שאתה רק מתחיל לחשוב עליהם, ישר מתחילים לראות בך עם תותחים. עכשיו אתה מתחיל לקבל כאבי ראש, חרחורות, אתה עומד לצאת מדעתך. אבל בכל זאת, בסופו של תהליך, הוא ראה את המלך, נכון? זאת אומרת שיש אפשרות. אך מה שחותם עצמו, איש אמת, ולכן בסיפור אחר פה, אז רבי נחמן אמר שהבת מלכה אמרה לאותו, לאלה שבאו להתחתן איתה, אמרה להם, אבל עליך לא עברו המימות. זאת אומרת, כדי להגיע אל הבת מלכה, כדי לקבל אותה, כדי לגאול אותה, לשם כך, צריך שיעברו עליך המימות. מה זאת אומרת המימות? אתה צריך לעבור את כל השלבים, את כל התהליכים. רבי נחמן אמר, לפני שמתגלים לאדם סודות התורה, הוא צריך לצעוק 70 קלים לא פחות. אתה כמו יולדת, אתה חייב באופן מוחלט, באופן טוטלי,
להתמסר לעניין. אתה צריך להיות מה שנקרא מבחינת קמץ. קמץ זה הכוונה רצון אינסופי, מה שרבי נחמן מביא. אם תרצה ברצון אינסופי לראות את אלוהים, דיינו ברצון אינסופי, תגיד, אני בכל מחיר יוציא לבת המלך, אני בכל מחיר יבין מי ברא את אלוהים. בכל מחיר, אני חייב להבין מה זה האלוהים הזה שמהווה פה את הכל. כי אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, איך תבין מה זה העולם? הרי כל מה שקיים זה ביטוי של אלוהים, ואם אתה לא מבין מה זה אלוהים, איך תבין את העולם? ואם אתה תרצה ברצון אינסופי, אתה תצליח לראות את אלוהים. כי יש חשק חושק ונחשק, ואם אתה תרצה ברצון אינסופי, אתה תצליח להשיג גם את הבחינת קמץ. שזה אומר גם לראות את אלוהים אתה יכול. אך מה שחותם עצמו ישמד וענף, זה אני יודע. רבי נחמן פה אומר, תקשיב, איזשהו גיבור ניתן לאלוהים את הקרדיט, אבל כל זמן שלא ראית את אלוהים, מאיפה אתה יודע שאלוהים זה האמת? מאיפה אתה יודע שאלוהים זה הטוב? כי אמת וטוב זה אחד. מאיפה אתה יודע שאלוהים יש לו ענווה? מאיפה אתה יודע שהוא כל כך טוב? תבדוק. ומה הוא אמר? אמר, זה אני יודע, אני לא יודע. צריך לבדוק. למה? כי יש הרבה הנחות עבודה. אנשים מניחים שאלוהים הוא טוב. טוב, דרכו להיטיב, שרוצה לעשות טוב. רבי נחמן אמר, רגע, מי החליט את זה? אולי אלוהים זה בכלל אחד רע שרוצה לעשות רע. אז תגיד, אני יודע. אל תשקר ותגיד, אני יודע. תגיד, אני יודע. וקריטי, המשפט פה איני יודע הוא משפט קריטי. כי הדרך שבה החכם הצליח לראות את אותו מלך ולהביא את התמונה שלו למלך ששלח אותו, זה על ידי שהוא חשף את כל השקרים של המדינה. תכף נספר את זה. וזה בעצם אומר שאם אתה רוצה לראות את המלך, אתה חייב להפסיק לשקר. ואם אתה לא יודע אם אלוהים הוא טוב או רע, אז תגיד אני לא יודע. אל תשקר, תגיד אני יודע. אך אתה לא פגשת את אלוהים, אך אתה לא יודע מה האינטרס שלו, אז באיזה זכות, לסמך מה קראתת שהוא טוב? אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, לפי מה הוא פועל, מה יוצר את הרצון של אלוהים, לא מה אלוהים רוצה, למה הוא רוצה, למה יש לו רצון, איך יש לו רצון, מאיפה בא לו הרצון, אם אתה לא מבין את זה, איך החלטת שהוא טוב? על סמך מה? מי אתה שתחליט שהוא טוב? אולי הוא לא טוב ולא רע, אולי הוא רע, אולי הוא טוב. אז מה שהוא אמר, אמר, זה איני יודע. אני לא יודע, אין לי מושג. ואני רוצה שתביא אליי את התמונה של אותו מלך. זאת אומרת, המלך, האדם, אמר, אני רוצה לראות את התמונה של אלוהים. אני רוצה לראות את אותו מלך. אני רוצה, חייב להבין את השכל של המציאות בכל מחיר. למה? כי יש לי את כל התמונות של כל המלאכים. זאת אומרת, אני מבין כבר את כל הישויות, אני מבין אותם, מבין את השכל הזה, מבין את השכל הזה, מבין את השכל הזה. אבל השכל ששולט בכל העולם, אותו אני לא מבין. אין לי אותו עדיין. עוד אין את התמונה של המלך. למה? והפאטרן שלו לא נמצא אצל שום מלך. רבי נחמן אומר, תדע לך, את אלוהים אף אחד לא ראה. אין שום שכל בעולם שהצליח לראות את אלוהים. למה? כי הוא מסתר מבני אדם. כי הוא יושב תחת קהילה והוא רחוק מבני מדינתו. זאת אומרת, המלך, אלוהים, מסתתר מאחורי הכתר, מאחורי המחיצה של השכל. בעצם השאלות הפרדוקסליות הן בעצם המחסום שבין אדם לבין אלוהים. ואז הוא אמר לו, אני רחוק מבני מדינתו, אלוהים, נמצא, אם אתה רוצה לדעת מה נמצא אחרי היקום, כאילו תתחיל לצעוד ביקום, תצעד, לא תגיע, כאילו זה לא ייגמר, המרחב המקום הוא אינסופי. אבל אם תצליח לעבור אחרי המקום, לאיפה תגיע לאלוהים? עכשיו, זה פרדוקסלי, מה זאת אומרת? אם המקום הוא אינסופי, איך אני אצליח לעבור אחרי המקום? אתה רוצה לדעת איפה נמצא אלוהים? אלוהים נמצא במרחק זמן אינסופי ממך. אם תצליח לדעת מה היה לפני הזמן, תגיע לאלוהים. אבל איך אני יכול לדעת מה היה לפני הזמן? הזמן הוא אינסופי. איך אפשר לדעת מה היה לפני הזמן? איך אפשר? אבל, ולכן זה בעצם התותחים. אין מה לעשות, אתה לא יכול להתקרב. איך שאתה מנסה להתקרב, ושאר אתה מקבל שכר אחורה. אתה אומר, רגע, אני רוצה להבין מה היה לפני בריאת העולם. וברגע שאני מנסה לחשוב מה היה לפני, בעצם כבר עשיתי זמן שלפני ואחרי, אז אני עוד פעם בתוך זמן, אז אני צריך לנסות להבין מה היה לפני המצב שבו היה לפני ואחרי בריאת העולם. זאת אומרת, אם אתה אומר מה היה לפני בריאת העולם, אתה עדיין בלפני ואחרי, אתה עדיין בתוך זמן, כאילו יש את הזמן שלנו, ויש את לפני בריאת העולם, אבל זה עדיין בתוך זמן, כאילו יש זמן שבתוכו יש לפני בריאת העולם ושאחרי בריאת העולם.
אבל אתה צריך לנסות להבין מה היה לפני שהיה לפני. זאת אומרת, לפני בכלל שהיה זמן, שהיה איזה סוג של זמן. צריך לנסות להבין משהו שפרדיאט, זה כמו לנסות להבין מה הסיבה של הסיבה הראשונה. עכשיו רגע, זה לא יכול להיות. כי אם היא הסיבה הראשונה, אם אנחנו רואים הדבר מסוים שהוא הסיבה הראשונה, איך אפשר לנסות להבין מה הסיבה שלו? הרי אין לו סיבה, לא הסיבה הראשונה. אבל לא, אבל אנחנו רוצים לדעת מה הסיבה שלו. כאילו, אנחנו רואים אלוהים הוא הסיבה הראשונה. רגע, אבל מה הסיבה שלו? מה מחייב אותו? מה בורא אותו? אלוהים הוא מחויב במציאות, כן, אבל מה מחייב אותו? למה אלוהים קיים? למה אלוהים קיים? איזה סיבה הוא קיים? למה? כי כך הוא קיים? מה זה איך הוא קיים? אולי גם העולם קיים בלי סיבה. מה זאת אומרת? איך הכוח הכל כך גדול הזה קיים? איך הוא קיים? למה הוא קיים? ולכן לכן אלוהים רחוק מהאדם, כי האדם בשכל שלו, איכשהו מנסה להבין את זה, שם הוא מתחיל לקבל סחרחורת. והכל תלוי עד כמה אתה רוצה. אם אתה רוצה לראות את המלך, אתה תראה את המלך. ואני פה אומר לכם עוד איזה דבר, שבעצם יש לנו פה בעצם שני מלכים. יש לנו את המלך שהלא חכם, ואת המלך שהסתתר במדינה. והמלך שהלא חכם רצה לראות את המלך שהסתתר במדינה, אבל מצד האמת זה בכלל אותו מלך. מצד האמת זה אותו מלך. כי מצד האמת, האני של האדם, כשאדם אומר אני, מצד האמת זה בכלל אלוהים. כשאדם אומר את המילה אני, מצד האמת זה בכלל אלוהים אומר אני. כן, יש כמה ישויות. העניין הוא ששני המלכים האלה הם מחוברים. זה כמו מה שנקרא חוכמת התאה וחוכמה אלה, מלכות תחתונה ומלכות עליונה. מה שנקרא שכינה פנימית ושכינה חיצונית. הכוונה היא שהמלך התחתון, זאת אומרת הנשמה, רוצה להכיר את עצמה. זאת אומרת, האדם מנסה להבין מי הוא. לראות את אלוהים, וזה לא סתם משהו לראות את אלוהים, לראות את אלוהים פירושו להבין מי אתה. כי אתה עצמך עשוי מחומר שנקרא אלוהים. מה זה אלוהים? אלוהים פירושו ההוויה שמהווה את המציאות. ולראות את אלוהים פירושו להבין מי אתה. שבן אדם אומר, אני ואני ואני רוצה ואני עשיתי ואני חושב ואני מרגיש, כן, מה זה אני? מה פירוש המילה אני? מה זה? מה זה אומר? אני זה נשמה, כן, אבל מה זה נשמה? נשמה זה חלק אלוה ממעל, כן, אבל מה זה חלק אלוה ממעל? מה זה אלוה? אלוה זה מי שברד, זה מה שהיה לפני הבריאה, כן, אבל מה היה לפני הבריאה? מה היה שם? מה? זאת אומרת שעד שבן אדם לא מבין מה זה אלוהים, אז הוא גם לא מבין מה זה אני, מה זה בן אדם. אם אתה לא מבין מה זה אלוהים, אתה לא מבין שום דבר. ובעצם שני המלכים האלה זה מלך אחד. הכוונה היא שהנשמה, השכל התחתון, באמצעות החכם, באמצעות השכל, מנסה להבין, לראות את אלוהים. דיינו, לראות את המלך העליון. לראות את הדבר שמולך בה. כי האדם, מי שולט באדם? לאדם אין בחירה חופשית. מי שולט באדם? אלוהים, יש מלך עליון? שהוא מלך על כל המלכים. הוא מלך מלכי המלכים. הוא מחליט מה הבן אדם יעשה. בכל רגע, מה ירצה, מה יחשוב, מה ינגיש, בכל רגע. זה לא רק שהוא מחליט לך מה אתה תעשה, מה אתה תחשוב, מה אתה תרגיש, אלא הוא מהווה אותך, הוא מהווה אותך, את מחשבותיך, את רצונותיך, את הודעתך, את הכל הוא מהווה. והאדם בעצם מנסה להבין מי מולך בו. הוא אומר, אני רוצה לראות את אותו אחד שמולך בי. מי מולך בי? מי מולך בי? וכל שכן מקל בחומר לנסות להבין מי מולך באותו מלך. כאילו מה הבחינה שיש לפני הבחינה, שזה בעצם המלך שנסתר מכולם. כי יש הרבה אנשים שאומרים אלוהים מולך בנו. כן, אבל ראית אותו, אתה דיברת איתו, הבנת אותו פעם, התייעצת איתו, איתו עצמו, לא עם צמצומים שלו, איתו עצמו, הבנת אותו פעם אחת בשלמות. האם פעם אחת הבנת את אלוהים כפי מה שהוא מבין את עצמו? דהיינו, האם פעם אחת היית באמת האובייקטיבית כפי מה שהיא ולא דרך האמת הסובייקטיבית שלך? הלך החכם אל המדינה. אז מה עשה החכם? הלך אל המדינה. אמר, טוב, אם אנחנו רוצים לפגוש את המלך, אנחנו צריכים קודם כל להיכנס למדינה שלו. מה זה המדינה? אמר החכם בדעתו. טוב, אוקיי, הלך למדינה. עכשיו, איך דרך המדינה הוא יוכל להכיר את המלך? מה היה? איך הוא יוכל להביא תמונה של המלך? כי תזכרו שאף אחד לא ראה את המלך, גם בני המדינה של המלך לא ראו את המלך. זה לא שהמלך הזה פעם בשבוע עושה נוסע ברחוב, אתה יכול לעשות לו תמונת פופרצי, אין אפשרות. המלך הזה אף אחד לא ראה אותו אף פעם, גם המדינה שלו לא ראה אותו. אמר
החכם בדעתו שצריך לו לדע מהות המדינה. אומרת, החכם חשב, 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 אמר, אוקיי, איך אני אצליח לראות את אלוהים? על ידי שאני אדע את מהות המדינה, על ידי שאני יכיר מה קורה פה, בוא ננסה להבין, מה קורה פה בעולם? מה אלוהים פירושו להבין את השכל של, את החוק שלפיו פועלים כל החוקים? את השכל שלפיו פועלים כל השכלים. אז אם אתה רוצה להכיר את השכל שלפיו פועלים כל השכלים, מה אתה צריך לעשות? להכיר את השכלים, בוא תתחיל להכיר את מהות המדינה, בוא תנסה להבין. מה רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, שמה צדיק אמיתי עושה כל היום? מה הוא עושה? מה צדיק אמיתי עושה כל היום? הוא לומד גמרא, לומד משנה, מתפלל לאלוהים? מה צדיק אמיתי עושה כל היום? רבי נחמן אומר, צדיק אמיתי, במשך היום הוא חוקר ומתבונן בתוך הספר של אלוהים, בתוך הבריאה. מה הצדיק הזה חוקר? הצדיק הזה חוקר, למה ליתוש יש חמש רגליים? למה הציפורניים של האריה הם בצבע מסוים? למה יש אריה מסוים שיש לו כוח כזה ולנמר יש כוח אחר? זה מה שהצדיק עושה. למה? כי דרך זה בעצם הוא מכיר את השכל של אלוהים. אלוהים עם חוכמתו עושה מציכלובת. אלוהים עם השכל שלו החליט שלאריה הזה צריך להיות רעמת שיער בצבע כזה, ולאריה הזה השיער צריך לצמוח בצורה אחרת. ואז אתה אומר, רגע, אבל למה אלוהים החליט ככה? אם עכשיו אני אבין למה הוא החליט ככה, אני עכשיו אולי אתחיל להבין מה אלוהים הוא רוצה, מה השכל שלו, מה קורה כאן. שזה נקרא שצריך לדע מהות המדינה, ובסיפור על הבת מלך, רבי נחמן אמר, כתוב בסוף הסיפור, ואיך שהוציאה לא סיפר, ובסוף הוציאה. זאת אומרת, כביכול, רבי נחמן לא סיפר איך הוא הוציא את בת המלך, אבל רבי נחמן כן סיפר איך הוא הוציא את בת המלך, כי מה רבי נחמן אמר שם? אמר, כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. רבי נחמן אומר, אתה יודע, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? אתה צריך שכל. אתה צריך לחשוב, לנסות לחשוב, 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 עד לסוף, עד שתבין את אלוהים. אין טריק אחר. זאת אומרת, להוציא את אלוהים, זה לא יעזור לך שתעשה מצוות, וזה לא יעזור לך שתעשה עבירות, וזה לא יעזור לך שתתפלל, ולא יעזור לך שתקרא תהילים, ולא יעזור לך שתתבודד לאלוהים שיקרב אותך אליו. גם להתפלל לאלוהים שיקרב אותך אליו לא יעזור לך. אתה צריך, בסופו של תהליך, כדי להוציא את בת המלך, אתה צריך שכל. כי צריך לשום שכל כדי להוציאה. אתה חייב שכל, אין מה לעשות. אתה יכול להאמין כמה שבא לך, אבל בלי שכל לא יעבוד לך. כי אלוהים זה הדעת הראשית. על ידי הדעת אותו יתברך, ועל ידי הידיעה נכלל לו, כמאמר החכם, אילו ידעתיו והיטיב. זאת אומרת, רק אם אתה תדע מה זה אלוהים, רק אז תוכל להיכלל בו. אין מה לעשות, מה לעשות? ככה רבי נחמן אומר. רק אם תדע מה זה אלוהים, רק אז תוכל להיכלל בו. כי הרמב״ם, לדוגמה, שהיה אתאיסט, מה הרמב״ם אמר? הרמב״ם אמר, אילו ידעתיו והיטיב, ולכן אני לא יכול לדעת אותו, כי אני לא יכול להיות הוא. רבי נחמן אמר הפוך, אמר, אילו ידעתיו והיטיב, ולכן תדע אותו ותהיה הוא. ואני אומר, אילו ידעתיו והיטיב, אתה יכול לדעת אותו כי אתה כבר הוא, כי מצד האמת אתה כבר הוא. ולכן תשתמש בשכלך, שהוא מחובר לשכל העליון, ותדע את אלוהים ותתקלל בו. ועל ידי מה ידע מהות המדינה? זאת אומרת, עכשיו החכם של המלך אמר, אוקיי, איך אני עכשיו יכול לדעת את מהות המדינה? מה אני צריך לעשות כדי להכיר את מהות המדינה? על ידי הצחוק של המדינה, הקומדיה של המדינה. כשצריכים לדע דבר, צריכים לדע הצחוק של אותו הדבר. כי יש כמה מיני צחוק, יש אחד שמכוון באמת להזיק לחברו בדבריו, וכשחברו מקפיד עליו, אומר לו, אני מצחק. כמו שכתוב, כמיטל הלה וכו'. ואמר, אני לא מצחק אני. וכן יש אחד שמתקמם בידי לצחוק, ואף על פי כן חברו ניזוק על דבריו, וכן יש כמה מיני צחוקים. מה שרבי נחמן, ויש בכל המדינות, מדינה שכוללת את כל המדינות, ובאותה מדינה יש עיר שכוללת את כל העיירות. אוקיי, פה רבי נחמן לקח את הנושא של הצחוקים. לצורך העניין, יכל לקחת גם כל נושא אחר. כן, הרעיון הוא שאלוהים נמצא בכל דבר. הוא נמצא בתוך הצחוקים של המדינה, והוא נמצא בתוך ההומור, והוא נמצא בתוך
פרסומות, הוא נמצא בתוך כל דבר. זאת אומרת, קח תחום מסוים ותחקור אותו עד הסוף. ואני רק אגיד שהצחוק של המדינה, מה זה הצחוק של המדינה? הצחוק של המדינה, הכוונה הקליפות, הקליפות של המדינה, מה זה הקליפות? הקליפות הכוונה הלבושים החיצוניים. והרעיון של מה שרבי נחמן הביא פה לגבי הנושא של הצחוק, רבי נחמן בעצם אמר, תשיג לב שיש פה שכל, יש פה שכל שונה. כי לפעמים יש אחד שצוחק על חברו ומנסה לפגוע בו, ויש אחד שלא רוצה לפגוע, ויש אחד, יש פה הרבה שכל, זאת אומרת, אל תחשוב שמה שנראה לך דומה זה דומה. לא, יש פה שכל, תסתכל על השכל של כל דבר. מה קורה פה? תנסה להבין את השכל של העולם. תסתכל על השכל של כל דבר. ויש בכל המדינות מדינה שכוללת את כל המדינות. רבי נחמן אומר, תשים לב, אתה לא צריך, זה כמו בתורה של ראש השנה שרבי נחמן אמר, אתה צריך להכיר את כל שורש נשמות ישראל. אבל איך אתה יכול להכיר את כל שורש נשמות ישראל? רבי נחמן אמר, תנסה להכיר את הנשמות של המפורסמים. מה זאת אומרת להכיר את הנשמות של המפורסמים? הכוונה היא תנסה לחבר את עצמך לשכלים השורשיים של העניין, כמו שכבר הסברתי את התורה הזאת בהרצאה אחרת. מה זה אומר פרקטית? פרקטית זה אומר, כאשר אתה נגיד הולך ללמוד כלכלה נגיד, אז תנסה להבין את השכל של הכלכלה, תנסה להבין את השכל שכולל את החוק הכלכלי. זאת אומרת, במקום ללמוד איך עובד העולם מבחינה כלכלית, תנסה להבין מה השכל שלפיו עובדים חוקי הכלכלה, שזה נקרא מדינה שכוללת את כל המדינות, כאילו שכל אחד שכולל את כל החוקים. או נגיד לדוגמה, נגיד אתה לומד בישול, אז במקום ללמוד את מה צריך להרבב, את זה צריך להרבב את זה, את זה צריך להרבב, במקום זה, תלמד את השכל, את החוק, שלפיו מחליטים מה צריך להרבב עם מה. זה נקרא המדינה שכוללת את כל המדינות. ובאותה המדינה יש עיר אחת שכוללת את כל העירות של כל המדינה, שכוללת את כל המדינות. ובאותה עיר יש בית אחד שכוללת את כל הבתים של כל העיר, שכוללת את כל העירות של המדינה, שכוללת את כל המדינות, ויש גם אחד שכוללת את כל הבית וכו' וכו', ויש גם אחד שעושה כל הצורים וכוונתי של המדינה. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר לך, תמיד תנסה למצוא את השורש. נגיד שאתה לומד איזה נושא, נגיד אתה לומד עכשיו כל נושא, בן אדם לומד קלדנות. לא יודע, אני לומד נושא מסוים, תנסה להבין מה השכל שיש מאחורה, למה הקלדנות עובדת בצורה הזאת? מה הסיבה? מה יש מאחורה? רבי נחמן אומר, אל תהיה פטי, אל תלמד את הדברים סתם, תנסה להבין מה יש מאחוריהם. וברגע שתצליח להבין מה יש מאחוריהם, עכשיו תלמד עוד נושא אחר, תלמד מה יש מאחורה, ועכשיו תנסה לחבר את שני הנושאים האלה, תנסה להבין מה אותו שכל שעומד מאחורי חוקי הכלכלה, ומאחורי חוקי המשאבי אנוש, ומאחורי חוקי המתמטיקה, ומאחורי חוקי החינוך ילדים, ומאחורי חוקי הקשר שלך עם חמותך. זאת אומרת, קח את הדברים שיש בעולם ותנסה להבין אותם. תנסה להבין מה גורם לילדים לאהוב את ההורים שלהם. אוקיי. תנסה להבין את השכל. עכשיו תנסה להבין מה גורם לילדים להקשיב להורים שלהם. עכשיו תנסה להבין מה גורם לילדים לאהוב צעצועים. למה הם אוהבים צעצועים מסוימים כאלה ואחרים? מה השכל שאחראי אם ילדים אוהבים צעצועים או לא? עכשיו תנסה להבין, אוקיי, מה השכל שלפיו ילדים בוחרים איזה בגד ללבוש? וכן הלאה וכן הלאה. תנסה להבין את השכל, ועכשיו תנסה להבין, ומה השכל שעומד מאחורי כל השכלים האלה? מה אותו שכל שלפיו הילדים בוחרים? כאילו יש מכנה משותף אחד לכל השכלים. ואחרי שהגעת אליו, עכשיו תנסה למצוא מכנים משותפים וכו' וכו' וכו'. עד שתגיע לאיפה? עד שתגיע לשכל הראשון. תיקח תהליך, תנסה להבין את השכל שיש מאחוריו, למה הוא עובד ככה, מה הסיבה שהוא עובד ככה, מה מערכת החוקים שלו, למה מערכת החוקים שלו היא כזו ולא אחרת. עכשיו, אחרי שהבנת, עכשיו תנסה להבין, אוקיי, קח עוד תהליך אחר, ותנסה למצוא את המכנה המשותף של שני התהליכים, וכו' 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 וכו', עד שתגיע לשכל הראשון. זה הרעיון של ולקח החכם עמו ממון רב. והלך לשם וראה שעושים כמה מיני לצנות וצחוק. רבי נחמן פה אומר שהחכם, הרי מה אמרנו? אמרנו שהמלך
שאל החכם, הוא שלח את החכם הזה לאיזה מדינה אחרת להביא לו את התמונה של אותו מלך שאותו אף אחד לא ראה, עדיין הוא רצה לראות את אלוהים. ורבי נחמן פה כותב שהחכם לקח איתו הרבה מאוד כסף למדינה הזאת. וגם בסיפור, בסיפור על הבת מלך, גם שם מסופר שהוא הביא לו כלי שכל פעם שהוא יכניס את היד הוא יוכל להוציא ממנו כסף. גם שם הובא העניין של הכסף. ובליקוטי מוהר"ן מבואר שיש התבוננות התורה מסוימת שמי שרוצה להבין אותה הוא צריך שיהיה לו את כל הכסף שבעולם. רבי נחמן אומר, תדע לך, יש שכל מסוים שכדי להבין אותו אתה צריך שיהיה לך את כל הון דעלמה, את כל ההון שבעולם. ויש בזה כל מיני פירושים, ונתחיל מהפירוש הפשוט ביותר שאליו בעצם רבי נחמן התכוון. בליקוטי מוהר"ן, באותו מקום שמבואר שהאדם צריך שיהיה לו את כל ההון שבעולם, שם בעצם רבי נחמן מבהר שההון, הממון, הוא בעצם ההקדמות. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, יש שכל מאוד גדול, שכדי להבין אותו אתה צריך שיהיה לך את כל ההקדמות שבעולם. אתה צריך להבין את כל השכלים שבעולם כדי להבין את השכל של אלוהים. ועד שלא תבין את כל השכלים שבעולם, זאת אומרת, אם יש בעולם איזה מישהו שאמר משהו שאתה לא מסוגל להבין אותו, זאת אומרת שאתה לא מסוגל להבין רגע למה הוא מתכוון, מה הוא חשב, מה השורש של המחשבה שלו, אתה לא מצליח להבין את אלוהים. עוד פעם, אתה לא חייב להבין את כל השפות לדוגמה, אתה לא צריך להבין את כל מה ש... נגיד סיני מדבר, אני לא מבין את השפה שלו, אוקיי? אבל הרעיון הוא, זה בהנחה שתבין את השפה שלו, זאת אומרת, בהנחה שתבין מה הוא אמר. האם אתה מסוגל להבין את שורש פנימיות כוונתו? נגיד שעכשיו בן אדם הולך לבית משוגעים, וכל משוגע אומר משהו אחר, אחד אומר ככה ואחד אומר ככה, האם אתה מסוגל להבין מה השורש שממנו השתלשל למחשבה שהשתלשל שהגיע לאותו מחשבה של אותו משוגע? ובן אדם עד שהוא לא מבין את כל השכלים שבעולם, הוא לא יכול להבין את אלוהים, כי אלוהים זה השכל של כל השכלים, השכל שנמצא מעל הכל, זה נקרא אלוהים. ולכן הוא לקח איתו ממון רב. מה הכוונה לקח איתו ממון רב? ממון רב, הכוונה, הוא לקח איתו הרבה הקדמות, לקח איתו הרבה תובנות, הרבה עניינים. זה נקרא לקח איתו ממון רב. זה הפשט של לקח איתו ממון רב. ועכשיו אפשר להוסיף ולעשות עוד כזה, כי זה רבי נחמן פירש שם, באותו מקום שהוא כתב שיש התבוננות שצריך כל הון דעלמה, רבי נחמן שם באותו מקום פירש ש... כל הון דעלמה פירושו כל השכל שבעולם, כל ההקדמות שבעולם, כל החוכמה התתאה. אתה צריך שיהיה לך את כל החוכמות שבעולם, שאתה צריך להיות מסוגל להבין את כל התהליכים שבעולם. אתה לא צריך לדעת את הכל, זה לא פונקציה של ידיעה, זה לא פונקציה כמותית כמה אתה יודע, זה פונקציה של כמה עמוק אתה מבין. האם יש משהו אחד שאתה לא מסוגל להבין את רמת העומק שלו? כי אם כן אתה לא תצליח להבין את אלוהים. אלוהים זה העומק של כל העומקים. אם יש עומק, אם יש דבר מסוים במציאות שאתה אומר, עזוב, זה מורכב לי מדי, אתה יכול להגיד, זה לא מעניין אותי, כן? אבל השאלה היא בהנחה שזה יעניין אותך. האם אתה מסוגל להבין את זה? כי אם לא, אתה לא תצליח להבין את אלוהים. אין מה לעשות. ככה זה עובד. אלוהים זה שכל, אתה רוצה להבין את אלוהים, אתה צריך שכל. ככה זה עובד הסיפור. בכל מקום לקח איתו ממון רב, ואפשר גם להגיד שממון רב הכוונה לקח איתו הרבה כיסופים, הרבה רצונות, הרבה שאיפות וכו' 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 וכו'. והלך לשם וראה שעושים כמה מיני ליצנות וצחוק. זאת אומרת, אותו חכם הלך למדינה ורואים שעושים שם כל מיני דברים, והבין בצחוק שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. פה עכשיו מתחיל הסיפור להיות מעניין, כי פה בעצם רבי נחמן מבאר לנו, אוקיי, איך תכלס הוא ראה את המלך, מה הוא עשה? ורבי נחמן כתב לנו, אתה יודע מה גרם לו לראות את המלך? מה היה הדבר שהוביל אותו? כי הוא עדיין לא ידע מה הוא הולך לעשות, אבל מה התברר ברטרואקטיבי, כאילו במבט לאחור? מה מתברר לנו, איך הוא בעצם ראה את המלך? על ידי שהוא הבין שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. רבי נחמן אמר, אתה רוצה לכלול את הבריאה בשורשה? אתה רוצה שהנאצל יוכל להבין את המעציל? אתה רוצה שבשכל שלך תוכל להבין את אלוהים?
אתה רוצה לראות את אלוהים? מה שמשה לא הצליח לעשות, אתה לא הצליח להגיע לארץ ישראל, לא זכה לבחינת ערך הפיים, לא זכה לבחינת עתיקה, לא זכה. אתה רוצה להיות יהודי, להגיע לארץ ישראל? אתה צריך להתחיל לחפש את האמת. ורבי נחמן פה כתב שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. זאת אומרת, כל זמן שיש דבר אחד בעולם שאתה לא מסוגל להסביר למה הוא שקר, שקר, גם מה שאני אומר עכשיו זה שקר, כן? כל זמן שיש אפילו דבר אחד בעולם שאתה לא מסוגל להסביר למה הוא שקר, אתה לא תצליח לראות את אלוהים. למה? כי אלוהים זה החיבור של כל הדברים. אז מה זאת אומרת החיבור של כל הדברים? נגיד עכשיו אני אומר משהו מסוים, אוקיי? עכשיו נניח שהייתי אומר את ההפך של... נגיד עכשיו אני אומר, עכשיו אני מדבר, בסדר? עכשיו בוא נניח שאני משפט הפוך, עכשיו אני לא מדבר. עכשיו, אלוהים זה בעצם השכל כל כך גדול, ששם אין הבדל בין אליעד מדבר לאליעד לא מדבר, אין הבדל ב... אין שם הבדל. ואם כשאני אומר את המילה אליעד מדבר ובן אדם חושב שרק זה האמת, הוא בעצם מתרחק מאלוהים, כי אלוהים פירושו החיבור של אליעד מדבר עם החיבור של אליעד לא מדבר. עכשיו רק אם אתה מסוגל לחשוף את השקר ולהגיד לא, מה אמרת? אמרת שאתה מדבר? אני אוכיח לך שאתה לא מדבר. בוא נוכיח את ההפך. אתה צריך להיות מסוגל לחשוף את כל השקרים שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. לדוגמה, התורה של היהודים היא תורה אמיתית, תורה באמת נתן לנו, נכון? אבל מצד שני, גם ההפך שלה, גם הוא אמת. מה לעשות? אלוהים ברא את הכל, אין מה לעשות. כל מה שקיים בעולם, מי כתב את ספר התורה של היהודים? אלוהים. אבל מי כתב את העיתון בבוקר? גם אלוהים. מי כתב את הספרים של האסלאם? גם אלוהים. מי כתב את הספרים של הנוצרים? גם אלוהים. אלוהים כותב את הכל כל הזמן. אלוהים מהווה את הכל כל הזמן. ולכן, אם בן אדם חושב שרק הדעה שלו נכונה, אז הוא מתרחק מאלוהים, כי אלוהים זה החיבור של הדעה שלך עם החיבור של הדעה ההפוכה. ולכן, החכם, שהיה לו הרבה הקדמות, היה לו הרבה ממון, הרבה הקדמות, הרבה שכל, הוא קלט שהמדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. בן אדם צריך להיות מסוגל להבין בשכלו למה התורה היא נכונה באופן מוחלט ולא נכונה באופן מוחלט. הוא צריך להיות מסוגל להבין למה אלוהים נתן את התורה, ובו זמנית להבין למה אלוהים לא נתן את התורה. להבין למה את התורה נתן אלוהים ולמה את התורה נתן השטן. לא משנה, כל דבר צריך להבין את ההיפוך שלו. יותר מזה, בן אדם צריך להבין בשכל שלו למה התורה ניתנה, ובו זמנית להבין שהאירוע של מתן תורה מעולם לא התרחש. אם בן אדם חושב שהאירוע של מתן תורה התרחש, והוא לא מסוגל להבין שבו זמנית האירוע של מתן תורה לא התרחש, כי זה שקר מוחלט שמתן תורה היה, מתן תורה מעולם לא היה. אם אתה לא מסוגל גם להבין שזה היה וגם להבין שזה לא היה בו זמנית, אתה עדיין לא חשפת את השקרים של המדינה, כי בכל המדינה כולה יש שקרים. גם אלה שאומרים שזה היה משקרים וגם אלה שאומרים שזה לא היה משקרים. כי מה קרה באמת? באמת זה גם היה וגם לא היה בו זמנית. איך זה יכול להיות? זה שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא שבן אדם צריך להיות מסוגל לחשוף את כל השקרים של המדינה, ולכן אני, כי כל הפואנטה פה זה העניין של השקרים. תכף אנחנו נראה שרבי נחמן אומר שהחכם, איך הוא הגיע למלך, איך הוא ראה את אלוהים, על ידי שהוא חשף שקרים. ולכן אמרתי שהשיטה שאני מנסה לחדד אותה זה העניין של חשיפת השקרים והטיפשות. כי שקר זה טיפשות. מה זה שקר? בן אדם שלא רואה את האמת הוא טיפש. והרעיון הוא שבן אדם שרוצה לראות את אלוהים צריך לחשוף את השקרים. מה זאת אומרת לחשוף את השקרים? כל דבר ודבר בעולם, תסביר למה הוא שקר. צמד, הנה אני כבר אומר, צמד נקודת הנחה שכל מה שאתה יודע זה שקר, עכשיו תנסה רק להסביר למה כל מה שאתה יודע זה שקר. עכשיו, אחרי שתצליח להבין למה כל מה שאתה יודע זה שקר, עכשיו מה יקרה? עכשיו בעצם אתה עוד פעם משקר. למה אתה עוד פעם משקר? כי עכשיו אתה חושב שההפך נכון. אם אתה אומר שכל מה שאתה חושב זה שקר, זאת אומרת שאתה חושב שההפך של מה שאתה אומר נכון, אבל גם זה שקר. אז קודם כל, קח דבר כלשהו בעולם, ותסביר למה הוא שקר, ואחר כך תסביר למה הוא נכון, ואחר כך תסביר למה הוא שקר, ואחר כך תסביר למה הוא נכון, עד שתגיע להשתוות,
עד שתצליח בו זמנית בשכל המטומטם שלך להבין ששני הדברים נכונים בו זמנית. בן אדם בסוף התהליך צריך להיות מסוגל להבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, וכל זמן שאתה לא מבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, זה עצמו השקר. המחשבה שהאמת היא דבר מסוים ולא דבר אחר, זה עצמו שקר. זאת אומרת, אלה כל הוויכוחים שיש כל הזמן, היה מתן תורה, לא היה, יש מצוות, אין מצוות, צריך, וצריך, כל הוויכוחים האלה זה שקרים מכף רגל ועד ראש. כולם משקרים פה בסיפור. כי מצד האמת שני הדברים נכונים. אז מה זה אומר פרקטית? לשמוע מצוות או לא לשמוע מצוות? את השאלה הזאת שואלים אנשים שקרנים, שמתי לא מבינים ששני הדברים נכונים? כי אם היית מבין ששני הדברים נכונים, לא הייתה לך בכלל שאלה. אז מה היה קורה בפועל? זו שאלה אחרת, אבל שאלה לא היה לך. אם בן אדם היה מבין ששני הדברים נכונים, לא היה לו שום שאלה בשום נושא בעולם. בשום נושא בעולם לא היה לו שאלה. מה זה שאלה? שאלה זה בעצם כאשר אתה חושב שדבר אחד יותר נכון מדבר אחר. אם אתה מבין ששני הדברים נכונים בו זמנית, ממילא אין לך שום שאלה בשום נושא בעולם. בוא נמשיך בסיפור. כי ראה שעושים צחוק, איך מענים ומתאים בני אדם במסע ומתן. רבי נחמן אומר, החכם הזה ראה איך מרמים אנשים שם בביזנס. שלצורך העניין זה אומר, שרבי נחמן מספר לנו, אותו חכם ראה איך מרמים את האנשים. כי כל העולם הזה זה מרמה אחת גדולה. נגיד אנשים עובדים, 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 כדי להיות מאושרים. אבל הם יודעים בסוף ש... לא, בן אדם אומר, לא, אני לא עובד כדי להיות מאושר, אני עובד כי אני חייב לעבוד, כדי לפרנס את משפחתי. אבל זה לא נכון, אתה עובד כדי להיות מאושר. למה אתה רוצה לפרנס את משפחתך? למה? כי זה עושה לך טוב. זאת אומרת, שלמה אתה בכלל עובד? לא בשביל לפרנס את משפחתך. אתה שקרן, אתה אומר שאתה אוהב את אשתך ואת הילדים שלך, אתה שקרן, אתה אומר שאכפת לך שאתה רוצה שהם יהיו בריאים ושאתה רוצה שיהיה להם הכל, אבל לא נכון. אתה בכלל אגואיסט, שאתה רוצה שיהיה לך טוב, ויותר טוב לך כשאשתך והילדים שלך בריאים, שיש להם הכל כי הם לא מבלבלים לך את המוח. ולכן אתה עובד, זאת אומרת, אבל למה אתה עובד בכלל? כדי להיות מאושר. ולמה גם זה עצמו שקר? כי בסופו של דבר, לא משנה מה יהיה לך, אתה בכל מקרה לא תהיה מאושר. זאת אומרת, גם אם יהיה לך כסף באשתך ולילדים, עדיין, ויהיה להם, יהיו בריאים והכל, אתה גם לא תהיה מאושר. מישהו פגש פעם עשיר אחד בעולם שיש לו את כל הכסף, שיש לו הרבה מאוד כסף, או את כל הכסף שבעולם, והוא מאושר? אין דבר כזה מאושר. לא משנה אם אתה בריא או חולה, עשיר, אני, טיפש חכם, לא משנה, בסופו של דבר אתה לא מאושר. אז למה אתה מתאמץ כל כך הרבה? זה נקרא שעושים צחוק, איך מרמים את בני אדם במסע ומתן. כי מה שרבי נחמן אומר, היצר רע, למה הוא דומה? הוא דומה לאחד שרץ בשוק, וביד הוא סוגר את היד, והוא אומר למישהו, אתה יודע מה אתה רוצה? הנה יש לי את זה ביד, מה אתה רוצה? יש לי את זה ביד. וכולם רצים, רצים, רצים אחריו, כל משוגעים. ואז הוא יוצא, ואז כולם רצים אחריו, ואז בסוף מגיעים לאיזה מקום, ואז הוא פותח את היד ואומר, הנה, אתם רואים, אין לי כלום. זאת אומרת, ככה בן אדם רץ אחרי התאוות, אחרי השיגעונות שלו, ובסופו של דבר בטח, וזה לא נתן לו כלום. בן אדם עבד, עשה תואר ראשון, עשה תואר שני, עשה תואר שלישי, עבד, התאמץ, התאמץ, הרוויח, התקדם, ומה עכשיו? הוא מאושר, הוא אומר לו מאושר. איפה נמצא אותו מאושר? מה זה מאושר? מאושר זה בן אדם שהפסיק לחפש את האושר. שמבחינתו אין דבר כזה אושר. זאת אומרת, שמבחינתו הכי טוב והכי רע זה שווה ערך. איפה יש בן אדם כזה? אין בן אדם כזה. זאת אומרת, כולם פה משקרים את עצמם. ואיך הוא בא לדון במיניסטר? זה בכולו שם, ושם כולו שקר ומקבלים שוחד. זאת אומרת, כאן כולם שקרנים בעולם הזה בצורה חולנית. גם אלה שמדברים בשם האמת, גם הם שקרנים. האתאיסטים לדוגמה, האתאיסטים, עכשיו אני מתכוון, אלה שמבחינה חברתית נקראים אתאיסטים, הם שקרנים, למה הם שקרנים? כי מצד אחד הם מכסחים את הדת היהודית, מכסחים אותה, את הדת, את האמונות, את האלוהים של היהודים, אבל מצד שני, הם מפחדים לכסח את השכל של עצמם, כי הם אומרים לדתיים, במקום להאמין באלוהים שלכם, בואו תאמינו באלוהים שלנו. מה זה האלוהים שהאתאיסטים החילונים מאמינים בו? באיזה אלוהים הם מאמינים? בשכל. הם אומרים, השכל זה מה שהוא אומר, זה נכון, בוא נבדוק, בוא נחקור. עכשיו, יכול להיות שהם מטילים ספק גם בשכל, כן? אבל הם לא באמת נלחמים בו עד הסוף. הם לא באמת מחפשים מה האמת. כי אם בן אדם באמת היה מחפש, בוא נחקור.
עכשיו, יכול להיות שהם מטילים ספק גם בשכל, כן? אבל הם לא באמת נלחמים בו עד הסוף. הם לא באמת מחפשים מה האמת. כי אם בן-אם באמת היה מחפש מה האמת, הוא היה מגיע לאמת. אבל הראינו שהם בסך הכל עושים המרה מהאלוהים של היהודים לאלוהים של עצמם, לשכל. ויש גם את השקרנים מהצד השני, גם הדתיים האלה שמחזירים בתשובה. גם הם שקרנים, אומרים לך, בוא, אני אסביר לך מה האמת, מה האמת, מה האמת. ועל מה הם מתבססים? גם הם מתבססים על השכל. ולמה אצלם השקר יותר גדול? כי הם עוד הופכים את כל הסיפורים כולם. הם עוד בשם אלוהים הם בכלל אומרים את השקר. יש שם השקרים מכפר גל ועד ראש. ומה הדבר היחיד, היחיד, שאלה שמחזירים אנשים בתשובה, מה הדבר היחיד שאותו הם לא מחפשים? שאותו הם לא מחפשים, שממנו מפחדים יותר מכל, מאיזה דבר? מהאמת. הם מפחדים לגלות את האמת. זאת אומרת, אף אחד לא מוכן להגיד לך שהוא מוכן לכפור באלוהים אם יתברר לו אחרת. הוא אומר, לא, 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 האמת שאלוהים צודק, שהתורה נכונה, זאת האמת. זאת אומרת, הוא קודם כל מניח שהתורה שלו נכונה, ואז הוא אומר לך, טוב, עכשיו בוא נבדוק את האמת. סליחה, אתה לא באמת מחפש את האמת. רבי נחמן אומר, לחפש את האמת, פירושו להגיע להשתוות בתוכך. מה זה השתוות בתוכך? שלא יהיה לך העדפה עם דבר אחד מסוים או דבר השני נכון. לא יהיה לך העדפה. מבחינתך ששניהם, יש לך, אתה רוצה, בן אדם שמחפש את האמת, נגיד האם התורה נכונה או לא, הוא צריך, אם הוא רוצה למצוא את האמת, הוא צריך לרצות לגלות שהתורה היא השקר הכי גדול בעולם, בדיוק באותו מידה שהוא רוצה לגלות שהדת היא, שהתורה היא האמת הכי גדולה בעולם. אם אתה אפילו כחוט השערה מעדיף לגלות שהתורה היא אמת או שהתורה היא שקר, אתה לא מחפש את האמת. לא מחפש את האמת. רק מי שמגיע להשתוות מוחלטת, שהוא אומר, אני מוכן לחפש את האמת בכל מחיר, ולא משנה לי אם התורה תהיה נכונה או התורה תהיה שקר, אני רוצה אך ורק את האמת, הוא בסופו של דבר ימצא את האמת, ואני אחדד גם במה זה תלוי. בן אדם יש לו אינטרסים, בן אדם רוצה להרגיש טוב, והדתיים מרגישים יותר טוב כשהם חושבים שהתורה שלהם נכונה, והחילונים מרגישים יותר טוב כשהם חושבים שהתורה לא נכונה. כי אלה נוח להם ככה ואלה נוח להם ככה. עכשיו השאלה היא שבן אדם מחפש את האמת, מה הוא בעצם מחפש? האם הוא מחפש את האמת? או שהוא מחפש משהו שיגרום לו להרגיש טוב? זאת השאלה. זאת אומרת, לא יצויר שהאמת יגרום לך להרגיש סבל נצחי לנצח נצחיים את הדבר הרב ביותר בעולם. האם גם אז היית מחפש את האמת? כל אחד ששאל את עצמו שאלה אמיתית, לא יצויר שהאמת היא הדבר הרע ביותר בעולם. שאם אתה מגלה אותה, אתה לנצח נצחים סובל. האם גם אז אתה רוצה לדעת את האמת? האם אתה באמת רוצה לדעת את האמת? כי אם לא, אתה עדיין לא תדע את האמת. וזה הכוונה של כולו שקר ומקבלים שוחד. כולם מרמים, כולם אינטרסנטים, כולם מקבלים שוחד. והולך לסנאט, ערכה גבוהה יותר, וגם שם כולו שקר. זאת אומרת, גם אלה שכביכול כן מחפשים את האמת, גם השקרנים, כל הקלטות הרוחניות שאומרות לך, תחפש את האמת, תחפש את האמת, כדי להגיע להערה. אז מה אתה מחפש? אתה מחפש את האמת או מחפש את ההערה? אתה מחפש את ההערה, אתה לא מחפש את האמת. זאת אומרת, גם בערכה גבוהה יותר, גם שם. וגם שם כולו שקר. תרכזו טוב טוב לרבי נחמן, אומר, המדינה כולה מלאה שקרים מתחילה ועד סוף. ואחר כך הוא אומר, ושם כולו שקר מקבלים שוחד. והלך לערכה גבוהה יותר, וגם שם כולו שקר. והיו עושים בדרך צחוק, או הצדה מכל הדברים הללו. והבין החכם באותו הצחוק שהמדינה כולה מלאה שקרים ורמאות. רבי נחמן אומר, האדם קלט שהעולם הזה הוא כולו שקר מכף רגל ועד ראש. כולם משקרים כל הזמן. וכל מחשבה ומחשבה היא שקר. כל מחשבה היא שקר. לא רק מה שמדברים שזה שקר, כן? כל מחשבה, אפילו שבן אדם חושב שהוא קיים, זה גם שקר. יש פה קטע מאוד רציני, כי הביצה, וזה ביצה מאוד רצינית, מה שיש את הביצה בהתחלת הסיפור. כי למה הכל שקר? למה יש ביצה? למה יש את הביצה? איך נוצרת הביצה שלפני שמגיעים למלך צריכים להיזהר לא לטבוע בביצה? שזה מה שרבי נחמן אמר, צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד. מה זה הגשר הצר מאוד מאוד שרבי נחמן אמר שצריך לעבור עליו? השביל שיש לראות את המלך. רבי נחמן אומר, אתה צריך לראות את אלוהים. אתה צריך לראות אותו. ובדרך אליו יש תותחים. ים ותותחים, ויש אחר כך ביצה, אבל יש שביל צר מאוד מאוד, וצריך לעבור על הגשר הצר הזה, והכלל והעיקר לא לפחד כלל. אל תפחד מהתותחים שיורים עליך.
אל תפחד. וכל פעם שיש לך איזה בעיה, תרוץ למלך, לאותו מלך שהשלום שלו, מה שמסופר בסיפור על ה... על אותו בן מלך הבן שפחה. זאת אומרת, כל פעם שיש לך איזה בעיה, תנסה להיות אמיתי, תנסה להיות אמיתי. כל פעם שאתה נלחץ על משהו, תנסה להיות אמיתי, תנסה להיות אמיתי, וככה תעבור את כל המשוכות עד שתגיע לאמת השורשית. עכשיו, איך זה מתחבר? כי למה יש פה ביצה מאוד רצינית לפני שרואים את אלוהים? אלוהים הוא האמת עצמה. הוא האמת עצמה. והרעיון הוא, בוא נגיד ניקח שבן אדם אומר שהוא קיים. אז מצד אחד זה אמת. מוחלטת, כן, אתה קיים, מה לעשות? קיים. מצד שני זה גם שקר מוחלט, כי אתה לא קיים. כי מצד הנפרדות אתה קיים, מצד האחדות אתה לא קיים. ושניהם אמת. גם הנפרדות אמת וגם האחדות אמת, שניהם אמת. ושניהם הפוכים, ושניהם אמת. גם יש בן אדם וגם אין בן אדם. גם יש אלוהים וגם אין אלוהים. הכל נכון בו זמנית. ולכן יש פה ביצה מאוד רצינית. כי הבן אדם אומר, כי הבן אדם רגיל בשכל שלו, לחשוב על דבר אחד. בן אדם בשכל שלו לא מסוגל לחשוב על דבר והיפוכו. הוא רגיל לחשוב רק על דבר אחד. אז הוא אומר, אני עכשיו רוצה לחפש את האמת. מה האמת? יש אלוהים או אין אלוהים? אז מצד, אני קיים או לא קיים? מי אני? קיים? למה אני רוצה? אני רוצה או לא רוצה? אז הוא מחפש, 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 הוא מגיע למסקנה. אבל אז הוא מחפש, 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 הוא מגיע למסקנה הפוכה. כי כל המדינה שקר, גם לומר שאתה קיים זה שקר, וגם לומר שאתה לא קיים זה שקר, שניהם שקר. ולכן יש פה ביצה רצינית, כי אנשים מסתבכים בדברים ואומר, רגע, מה זאת אומרת? יש סיבה ראשונה, אין סיבה ראשונה. מישהו מצד אחד אפשר להוכיח שמישהו ברא את אלוהים, ושמישהו ברא את אלוהים, ושמישהו ברא את אלוהים עד אין סוף, זאת אומרת שיש בורא לבורא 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 עד אין סוף, ומצד שני אפשר להוכיח שיש בורא ראשון. רגע, אז תחליט, יש בורא ראשון ויש בורא לבורא עד אין סוף, תחליט. ושניהם נכונים, שניהם נכונים בו זמנית, זה הסיפור. אפשר מצד אחד להוכיח שכל העולם הזה יש לו סיבה ותכנון, ואפשר מצד שני להוכיח שכל העולם הזה הוא אקראי לגמרי בצורה מוחלטת אקראית שאין לה שום קשר לשום מסיבתיות. ושניהם נכונים. לכן יש פה ביצה מאוד רצינית. והבין החכם באותו הצחוק שהמדינה כולה מלאה שקרים ברמאות. זה טוב טוב, כל המדינה, כי יש הרבה אנשים שחושבים שהם נמצאים באמת. מלא אנשים בטוחים שהם נמצאים באמת, ורבי נחמן אומר, תדע לך, כל המדינה כולה מלאה שקרים ורמאות. תתרכזו טוב לביטוי הבא, ואין בה שום אמת. לא רק שכל המדינה כולה מלאה שקרים ורמאות, כדי שלא יהיה ספק, רבי נחמן אומר, ואין בה שום אמת. תקשיב טוב טוב, שום דבר בעולם הזה הוא לא אמיתי. עכשיו, כשאני אומר ששום דבר הוא לא אמיתי, זאת אומרת שגם ההפך הוא לא אמיתי. כי אם אנחנו נאמר, דוגמה, נגיד אנחנו נאמר, האם אתה קיים, האם בן אדם קיים? רבי נחמן אומר, שום דבר פה לא אמיתי, אתה לא באמת קיים. כן, אבל גם להגיד שאתה לא באמת קיים, גם זה משהו ממשי. אז גם זה לא אמיתי, זאת אומרת, שום דבר לא אמיתי, שום דבר לא נכון. מה שנקרא, תכלית הידיעה שלא נדע, כי כל ידיעה היא צמצום, אז זה שקר. ביחס לאמת שמעלה, ביחס לאחדות. לזכור, ואין בה שום אמת, שום דבר פה לא אמת, שום דבר משום נושא שום. לא הדתיים, ולא החילונים, ולא התכלית, ולא חוסר התכלית, ולא יש תכלית, ולא אין תכלית, ולא יש עולם הבא, ולא אין עולם הבא, שום דבר פה זה לא אמת. כל הדברים שבעולם, מה האמת? שההפך שלהם נכון, וגם ההפך שלהם נכון. זאת אומרת, הכל פה שקר והדרלמוס המוחלטת בכדור הארץ הזה, בעולם הזה. והלך ונסע ונתן במדינה, והניח עצמו להורות אותו במסע ומתן. אמר, אין בעיה, בוא ניתן להם לרמות אותי. אמר, בוא נעשה איתם ביזנס וניתן להם לרמות אותי. והלך, למה הוא עשה את זה? והלך לדון לפני ערכאות, והם כולם מלאים שקר ושחדים, וביום הזה נתן להם שוחד, ומחר לא הכירו, ולך לרקות הוא גבוה יותר, וגם שם כולו שקר, עד שבא לפני הסנאט, וגם הם מלאים שקר ושחדים עד שבא אל המלך בעצמו. רבי נחמן אומר, הוא קלט שהמקום הזה מלא שקרים, אז הוא אמר, טוב, בוא נתחיל, בוא נזרום, בוא נתגלגל. אז הוא לקח את השקר מסוים, נתחיל לזרום איתו. ואז הוא קלט שהשקר הזה תלוי בשוחד. מה זאת אומרת? שפעם אחת בן אדם יש לו אינטרס להגיד ככה, אז הוא אומר ככה, פעם אחת בן אדם יש לו אינטרס להגיד אחרת. אז הוא אומר, אחרת, זאת אומרת, כולנו פועלים לפי נושא של אינטרסים. והרעיון הוא שרבי נחמן לא פחד מהשקר. זאת אומרת, הוא לא פחד לחשוף את השקרים, הוא נתן, הניח עצמו להונות אותו. הוא אמר, אין בעיה, תשקר אותי, בוא נחקור פנימה.
אין בעיה, מה אתה אומר? אתה אומר שהתורה נכונה? אין בעיה, בוא נזרום איתך שהתורה נכונה. בוא נתקדם, אוקיי, והיא נכונה, ואז? אז יש לנו עכשיו שאלה חדשה. אוקיי, אז הלך לדון לפני הרכאות. אז גם שם שיקרו אותו. זאת אומרת, הלך לרבנים הטונטונים, גם שם שיקרו אותו, גם שם שיקרו אותו, גם שם שיקרו אותו. כי רבי נחמן אמר שכל הרבנים והפילוסופים שנתנו תשובות לשאלות של החלל הפנוי, כמו הרמח"ל, הרמב"ם וכו' וכו', רבי נחמן אומר, הם כולם שקרנים, כי הם לא הבינו את הנושא הזה בכלל. רבי נחמן אמר, אף אחד בעולם אין לו תשובה לשאלות הפרדוקסליות האלה, כולם משקרים. למה משקרים? כי הם חצופים והם אומרים שהאמת נמצאת אצלהם, למרות שהאמת בכלל לא קשורה, לא קשורה בשום צורה לשום דבר שנמצא פה בכדור הארץ. שום קשר ושום צורה. אבל בכל זאת הניח לענות אותם במסך, אתה אומר, אוקיי, בוא נזרום בשקר, בוא נלך, בוא נבדוק, בוא נראה מה קורה כאן, בוא נחקור את השורש של השקר, אין בעיה, מה אתה אומר? אתה אומר שקר מסוים? לא נתווכח איתך, בוא נזרום איתך, אבל מה השכל שלו? אז אתה משקר עוד שקר, כי היהדות לדוגמת שקר על שקר על שקר על שקר. כאילו אתה מוכיח להם שהם טועים, אז הם משקרים אותך באיזה שקר, ממציאים לך איזה שקר. אז אתה אומר, רגע, אבל גם זה שקר, אז הם מוצאים לך עוד שקר. אז אתה אומר, רגע, אבל גם זה שקר, אז מוצאים לך עוד שקר, וכו' וכו'. אז רבי נחמן אמר, אין בעיה. בוא נזרום עם השקרים, אבל נחקור לתוך השקר, מה קורה שם. וכל פעם הוא עלה מערכה לערכה. מה זה נקרא מערכה לערכה? מאמת אחת לאמת יותר גדולה. בהתחלה הוא היה לו שאלות בפשט, אמרו לו, טוב, תחקור את הדרש. אחר כך בדרש אמרו לו, לא, תחקור את הדרמז, אחר כך את הסוד. אז אמרו לו, לא, אבל גם, לפירוש, אבל זה אומר, רגע, אבל גם הפירוש של הזוהר זה שקר. אז אמרו לו, לא, אבל גם לזוהר יש משל בנמשל. אז תקרא את כתבי הארי. טוב, אז הוא קורא את כתבי הארי, אז אומר, רגע, אבל גם זה שקר. אמרו לו, לא, אבל גם זה יש לו משל בנמשל, וכו' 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 וכו'. זה הכוונה שהוא עלה מערכה לערכה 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 וחשף את כל השקרים. וכמובן שזה נכון גם בכל תחום אחר, כן? כל תחום בעולם, קח אותו, תתחיל לחקור אותו, אתה תראה שיש שם בסוף איזה רגע, אבל משהו פה לא, לא ברור בסיפור, אבל למה זה ככה? למה זה לא אחרת? מה הסיבה שזה ככה? מה קורה כאן? וגם הם מלאים שקר ושחדים. זאת אומרת, הם מלאים בשקר ושוחד. שוחד, כולם משוחדים. עד שבא אל המלך בעצמו. עד שרבי נחמן הגיע למלך בעצמו. מה זה למלך בעצמו? עד שבן אדם מגיע אל השכל הראשון שהוא המלך. בן אדם אומר, עכשיו אני מבין את השכל הראשון. מה זה השכל הראשון? השכל הראשון זה בעצם השכל שבו כל ההפכים נכונים. הכל נכון. ומאחר שהכל נכון, אז ברור שהכל יהיה שקר. כי כל דבר, גם ההפך שלו נכון. אז מצד אחד הוא אמת, מצד שני הוא שקר. עכשיו אני רק רוצה להסביר שלומר שבן אדם צריך לחפש את השקר שיש בכל דבר, זה בעצם לומר גם את ההפך, תחפש את האמת שיש בכל דבר, זה לא משנה. כאילו, מצד אחד אפשר להגיד שכל המדינה כולה זה שקר, מצד שני אפשר להגיד שכל המדינה כולה זה אמת. למה? כי מה אמרנו? האם אתה קיים? לא, אני לא קיים. אוקיי, האם אתה לא קיים? לא, אני קיים. אפשר להגיד הפוך, האם אתה קיים? כן, אני קיים. האם אתה לא קיים? כן, אני לא קיים. זאת אומרת, אפשר, כמו שאמרנו שכל המדינה מלאה שקרים, גם אפשר להגיד את זה לצד השני, שכל המדינה כולה מלאה אמת, זה אותו דבר, מצד האמת, רק להתבונן בזה. הרעיון הוא זה לא שכולם שקרנים, הרעיון הוא זה שכולם אומרים את האמת, שזה בעצם אותו דבר. להגיד שכולם צודקים ולהגיד שאף אחד לא צודק זה בדיוק אותו דבר. שימו לב לעניין הזה. וכשבא, כי בשורש של כל אחד, אז אתה יכול להגיד ששום דבר לא נכון, ואתה יכול להגיד שהכל נכון. וכשבא אל המלך, ענה ואמר, על מי אתה מלך? שהמדינה מלאה שקרים כולה מתחילה ועד סוף, ואין בה שום אמת. הבן אדם, מה הכוונה שבא אל המלך החכם? זאת אומרת, השכל, שהוא מגיע לשכל הראשון, שהוא בא אל המלך, הכוונה שהוא מביא את השכל הראשון של אלוהים, הוא אומר לו, אני את המלך, מה עשית כאן? אתה בכלל מולך פה בכלל? שהמדינה כולה מלאה שקרים, מתחילה ועד סוף, ואין בה שום אמת. הרעיון הוא שכביכול, כאשר בן אדם מגלה שכל המדינה שקרנים, מה המסקנה האופרטיבית? שאם כולם שקרנים, כנראה שהמלך הזה זה השקר, שיא השקר. שיא השקר זה אלוהים. זאת אומרת, השקר הכי גדול בעולם. אתה רוצה לדעת מה זה אלוהים? תנסה לחשוב על השקר הגדול ביותר בעולם. עוד פעם, מי שרוצה לדעת מה זה אלוהים, שנסה לחשוב על השקר הגדול ביותר בעולם. מה השקר הגדול ביותר בעולם? מהו השקר? השקר הגדול ביותר בעולם זה השקר של חוסר הידיעה.
כי כל דבר בעולם שאתה מגדיר אותו, הוא נכון בצורה כלשהי. כל דבר בעולם שאתה שקר, זה לא הכי גדול בעולם. ההפך ידיעה, כי כל דבר בעולם שאתה מגדיר אותו, הוא נכון בצורה כלשהי. כל דבר בעולם שאתה שקר, זה לא הכי גדול בעולם. ההפך של כל הדברים בעולם, הוא השקר הגדול ביותר בעולם. וההפך של כל הדברים בעולם, אין דבר כזה. זאת אומרת, לא לדעת שום דבר זה השקר הגדול ביותר בעולם. אתה כאילו מחבל את כל הדברים לישות אחת ולא יודע שום דבר. לא נעמיק עכשיו בעניין מה זה השקר הגדול ביותר, מה זה אומר, אבל רק לשים לב שאלוהים מצד האמת הוא גם האמת הכי גדולה בעולם, אבל גם השקר הכי גדול בעולם. כי איך שאמרנו, אפשר לומר שכל המדינה אמת והמלך הוא הכי אמת, ואפשר לומר שכל המדינה שקר והמלך הוא הכי שקר, ואפשר גם לומר שכל המדינה שקר ורק המלך הוא האמת, שזה בעצם מה שרבי נחמן אמר פה, שכל המדינה שקר, אבל רק אלוהים הוא האמת. שזה אומר עוד דבר בפרקטיקה, בן אדם, אנשים חיים פה, בעולם הזה, חיים שלמים, ואין אפילו דבר אחד בחיים שלהם, אחד, אפילו קטן, אפילו חוט השערה, שהם יכולים לומר שהם יודעים את זה בשלמות מוחלטת שהם שלמות אחריה. אף אחד פה ששומעים אותי, או בכדור הארץ פה, או באנושות, לא יכול לומר שיש אפילו דבר אחד שהוא בטוח בו, ושאפילו תיאורטית לא יכול להיות שההפך שלו יהיה נכון. אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? כי הכל סובייקטיבי. כל דבר ודבר שבן אדם בטוח בו, תיאורטית ברמה הבדיונית, ברמה איך שלא ניכר את זה, יכול להיות שההפך נכון. מה לעשות? אין מה לעשות. לא משנה מה בן אדם חושב שהוא צמוד אל האמת, תמיד יכול להיות שההפך נכון. עכשיו, השחצנים הגבתניים, שהם אומרים שהאמת נמצאת אצלהם, בסדר, הם תקועים בגיהנום שלהם. אבל מי שמחפש את האמת צריך להטיל ספק בכל דבר. מה זה להטיל ספק? כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך נכון. אולי ההפך נכון, מי אמר? למה לקבל את מה שאתה אומר? לא, אולי ההפך נכון. לא, אבל תראה, יש הוכחה, כן, אבל מי אמר? אולי בדיוק ההפך הוא הנכון. אולי כל מה שהשכל אומר, זה בדיוק ההפך שלו נכון. מי החליט זה שבני אדם פה חיים לפי השכל? מי אמר? אולי כל מה שאתה חושב, בדיוק ההפך הגמור שלו נכון. מי החליט? הרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת, כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך הוא נכון, אולי. אולי, מי אמר, אולי ההפך הוא נכון. שאל שאלה, מה אתה מפחד? תפסיק לפחד. מה יקרה לך? שתשתגע? בסדר, אז תשתגע, אתה כבר משוגע. לא, הכדור, החיים האלה זה לא מציאה כל כך גדולה. בסדר, אז תשתגע, אם תשתגע, אולי אומרך תרגיש טוב. כי להיות נורמלי פה בכדור הארץ זה לא מציאה כל כך גדולה, מה שנקרא. תשאל שאלות, אל תפחד משום דבר. תשאל, אולי ההפך זה נכון, מה האמת? לא, ומי אמר, אולי בדיוק ההפך זה נכון. אחרי זאת אומרת, כן, וואלה, גם ההפך נוכל, אבל למה? עד שבן אדם יגיע להשתבות, עד שיבין, וואלה, שני הדברים נכונים. כאשר שני הדברים נכונים, עכשיו אתה חי חיים טובים באמת. כי עכשיו אתה גם נאחז וגם לא נאחז בו זמנית. שהמדינה מלאה שקרים כולה מתחילה ועד סוף, אין בה שום אמת. והתחיל לספר כל השקרים של המדינה. זאת אומרת, המלך, החכם, בא למלך הענב, והתחיל לספר לו את כל השקרים של המדינה. אמרו, אתה רואה, הדת היא שקר, והכפירה היא שקר, והאסלאם הוא שקר, והאתאיסטים הוא שקר, ואלה שקר, ותורת הכלכלה זה שקר, ותורת הפיזיקה זה שקר, והאסטרונומיה זה שקר, וחוקי הפיזיקה זה שקר, והשכל האנושי זה שקר, ומה שאני אומר לך זה שקר. הכל שקר. והתחיל לספר כל השקרים של המדינה. וכשהמלך שמע דבריו, כשהמלך, זאת אומרת כשאלוהים, השכל העליון, שמע את הדברים שלו, הרכין אוזניו אצל אבינון לשמוע דבריו. זאת אומרת, עכשיו יש תהליך שבו כביכול השכל העליון מתחיל להתקרב אל אבינון, אומר, רגע, מה הוא אומר? כי היה תמוע למלך שיומצא איש שיודע מכל השקרים של המדינה. זאת אומרת, המלך אמר, מה? כאילו, אלוהים אומר, מה? יש מישהו שיודע מה? הוא מצליח לקלוט שהכל פה זה שקר? שהכל פה זה שקר כל כך גדול? ניתן לכם דוגמה. גם אלוהים, שכולם בטוחים, שהוא כל יכול וכו' וכו', זה גם שקר.
לא רק שזה שקר, זה אולי השקר הכי גדול בעולם, כי אלוהים זה הכוח החלש ביותר בעולם. למה החלש ביותר בעולם? כי הוא הכי מוגבל. אנחנו כבני אדם יכולים, יש לנו בחירה חופשית לצורך העניין, לפעמים אנחנו יכולים לעשות ולפעמים לא. עכשיו אלוהים אין לו בחירה חופשית. אלוהים מוגבל לעשות אך ורק את מה שהוא רוצה. הוא לא יכול לעשות אחרת, אלוהים לא יכול לעשות אחרת מה שהוא רוצה. יותר גרוע מזה, הרצון של אלוהים נוצר בכלל מעצמו. זאת אומרת שאלוהים הוא הכוח החלש ביותר בעולם. מצד אחד אפשר להגיד שהוא הכוח החזק ביותר בעולם, למה? כי הוא יצר את הרצון של עצמו. הוא יוצר את הרצון של עצמו. אז הוא הכי חזק. מצד שני אפשר לומר הוא הכי חלש, כי הרצון שלו נוצר ללא הרצון שלו. אז הוא הכי חלש, הוא אומר, אפילו לא שולט ברצון של עצמו. זאת אומרת, יש פה שקרים מכפר כלמד ראש, גם מה שאנשים חושבים על אלוהים. זה לא כאן שקרים, שנגיד הדתיים, שמתפללים שאלוהים יעזור להם. אלוהים לא יכול לעזור לעצמו אפילו, איך אתה רוצה שהוא יעזור לך? אבל אפילו ברצון של עצמו הוא לא שולט, אתה רוצה שהוא יעזור לך? איך הוא יעזור לך? אפילו בעצמו הוא לא אחראי למה שהוא עושה, אתה רוצה שהוא יעזור לך? איך הוא יכול לעזור לך? היה תמוע למלך שהומצא איש יודע מכל השקרים של המדינה, המלך אמר, מה, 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 מי, מי גילה? מי גילה? איך גילו פה את העניין? והשרי מלוכה ששמעו דבריו היו כועסים עליו מאוד, זאת אומרת, השרים של אותו מלך היו מאוד כועסים על החכם הזה. כעסו, איזה חצוף אתה, איך אתה מעז לדבר ככה, איך אתה אומר שהתורה היא שקר, איך אתה אומר שלאלוהים היא בחירה חופשית, איך אתה אומר שאלוהים הוא הכי חלש בעולם, איך אתה אומר שאלוהים הוא מוגבל, איך אתה אומר, כעסו, כעסו, וגם הצד האחר. איך אתה אומר שהשכל האנושי הוא שקר, ואיך אתה אומר שהחוקים החברתיים הם שקר, ואיך אתה אומר שגם חוסר חוקים חברתיים זה שקר, ואיך אתה אומר שגם החוסר שכל הוא שקר, איך אתה אומר? אתה פוגע פה באגו ובגאווה של כל המדומיינים. והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה. הוא אומר, לא אכפת לי, אני מספר את כל השקרים של כל המדינה. כל אחד שיבוא, נסביר לו למה הוא משקר. כל אחד ואחד שיבוא, נסביר לו למה הוא משקר. זה העניין. כל שכל בעולם, מי שרוצה, אני מוכן להתנדב, שיביא את השכל ונסביר לו למה השכל הזה הוא שקר. לא משנה, מה שאתה רוצה. תביא טיעון, אני אוכיח לך הוכחה מוחלטת וניצחת שמה שאמרת זה שקר מוחלט. לא משנה באיזה נושא. מה שאתה רוצה, נוכיח לך שזה השקר המוחלט ביותר בעולם שהיה אי פעם. והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה. רבי נחמן פה עוד פעם מתמקד, לספר את השקרים, לגלות את השקרים, מה השקר. כל דבר שאתה שומע, תשאל את עצמך, במה הוא משקר אותי? במה הוא משקר אותי? תתחיל להיות החשדן ביותר בעולם. אל תאמין לאף אחד בשום נושא. כי רבי נחמן לדוגמה היה החכם הגדול ביותר, אבל גם השקרן הגדול ביותר. הוא עשה את הקומבינות של האמא, אמא של הקומבינה על התלמידים שלו. מצד אחד אמר להם, תאמינו, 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 אבל מצד שני, הדבר האחרון שהוא רצה זה שהם יאמינו. הוא רצה שיהיה להם את השכל של השכל, אלא מה? שלא היו מקשיבים לו. אז הוא אמר, אני עכשיו, דרך האמונה אני אביא אותם לחקירה. מה הוא עשה? הוא בתורה סמך דלת אמר, עכשיו אתם רוצים אמונה חזקה? אני אסביר לכם מה זה נקרא אמונה חזקה. הנה, אתם רואים, יש פה איזו שאלה רצינית, שדרך היחידה לעבור אותה זה עם אמונה. אבל אף אחד לא יכול לעבור אותה עם שכל. מה רבי נחמן ציפה? שהתלמידים שלו ינסו להבין את תורה סמך דלת, ינסו להבין, ורבי נחמן התחייב, התחייב, שכל זמן שיש לך שכל, אתה לא יכול להמשיך להאמין באלוהים. אתה לא יכול, אתה לא יכול גם להאמין באלוהים וגם שיהיה לך שכל. לפחות בהקשר של, לא שאני מזדהה עם מה שאני אומר, עכשיו אני אומר בהקשר של מה שכתוב בתורה סמך דלת, בנושא של החלל הפנוי. ורבי נחמן ציפה שהם יחקרו את הנושא ואז יעזבו את האלוהים. או שיחקרו עוד יותר, יצליחו לצאת בחלל הפנוי עם שכל עוד יותר גדול ויאמינו באלוהים. זה מה שרבי נחמן ציפה. רבי נחמן אמר, השכל הנקנה הוא נקרא אמונה. מה זה אמונה? מה רבי נחמן היה מטומטם? רבי נחמן היה חכם, שאומר להם אתם צריכים אמונה. הוא התכוון להגיד להם אתם צריכים את השכל הנקנה, שרק אחרי שיש לך את כל השכל שבעולם, רק אז אתה בכלל מגיע אליו. זה נקרא האמונה של רבי נחמן. דיבר אמונה ואמונה, הוא התכוון על השכל הגדול באותו שקרה מפעם. לא הטמטום של הדתיים שאומרים אמונה, אמונה בלי שכל. זה בתי המשוגעים, איפה בית המשוגעים הקרוב, בוא נאשפז אותך, מה אתה נורמלי? מה זה אמונה בלי שכל? מה זה הדבר הזה? מה אתה נורמלי? שמה יש לך שכל כדי לזרוק אותו? יום אחד, מישהו סיפר לרבי נחמן איזה סיפור שהוא חלם איזה חלום, ואז רבי נחמן אמר לו, ומה פירשת את החלום?
לא לא פירשתי שאני צריך לזרוק את כל החוכמות שלי. רבי נחמן אמר לו, סליחה, אתה לא צריך לזרוק את החוכמות שלך, אתה צריך לזרוק את הטיפשות שלך. כי הטיפשות, כי מה שאתה חושב שזה חוכמה, זה טיפשות. אתה צריך לזרוק את הטיפשות שלך ולקבל שכל. רבי נחמן לא היה נגד לזרוק את השכל, רבי נחמן היה נגד לזרוק את השכל המטומטם של הדתיים ושל החילונים ושל החוכמולוגים, שכל הזמן עדיין נאחזים בשכל ולא קולטים ששני הדברים נכונים. זה הכוונה לזרוק את השכל, תזרוק את השכל המטומטם. כשאתה נמצא בבית משוגעים ואתה רוצה להגיד לבן אדם שהוא צריך להיות נורמלי, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תקשיב, תזרוק את השכל שלך, תזרוק אותו, תפסיק להשתמש בו. ומה אתה מתכוון להגיד לו? שיפסיק להיות משוגע. כשרבי נחמן היה בתוך בית משוגעים והוא רצה שהם יהיו נורמליים, מה הוא אמר להם? תזרוק את השכל, תזרוק את השכל כדי שתהיה לך שכל אמיתי, לא כדי שתהיה טיפש. אבל הם כל כך משוגעים, חסידי ברסלב, שהם לוקחים את השכל וזורקים אותו, לא משתמשים בשכל. עוד יותר משוגעים. מצאת איש חכם בעיניו, יש איזה פסוק שאומר שתקווה לכסיל ממנו. זאת אומרת, הם כל כך בשקר של עצמם, שרבי נחמן שאמר לזרוק את השכל, להתכוון שיפסיקו להיות משוגעים, שיהיו חכמים, והם יהיו עוד יותר משוגעים. וגם לזה יש פתרון, כן? וחוץ מזה, גם שיש משוגעים בעולם, אבל זה טוב. זה ככה יש לנו מה לדבר. אם לא היינו משוגעים, על מה היינו מדברים? מדברים על השיגעונות. אני מברת השיגעונות אלוהים. המחלוקת שבין החכמים, שזה בעצם השיגעון, מוכרח לצורך בריאת העולם. ככה כתוב. ענה, והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה. ענה ואמר, החכם ענה למלך, אז החכם אמר למלך, והיה ראוי לומר שגם המלך כמותם. כאשר הבן אדם אומר, רגע, אבל כל המדינה, כל העולם הזה, זה שכל השכלים בעולם זה שקרים. כל השכלים בעולם זה שקרים, אני אחזור להסביר, כל שכל, כל תיאוריה בעולם היא שקר, לא משנה באיזה נושא, כל תיאוריה בעולם, כל הסבר בעולם הוא שקר. אני גם אסביר למה, דרך אגב, מהרבה סיבות. קודם כל, ככל אחד. אז אם הכל אחד, אז כל מה שאתה מסביר זה שקר, זה דבר ראשון. דבר שני, בשכל קטן יותר, כי מה זה הסברים? הסברים זה בעצם להסביר את החוקיות, אבל אין חוקיות. מה זה הסבר? נגיד שמישהו אומר, אתה יודע, אם לוקחים אש ונייר, האש שורפת את הנייר. זה שקר, לא נכון. לא האש שורפת את הנייר. זה שני תהליכים אקראיים, שבמקרה אתה ראית רק את הדברים האלה, ואז אתה חושב שהאש שורפת את הנייר, אבל זה שקר, זה לא נכון. אין בכלל קשר בין הרגע הזה לרגע הבא. בוא נניח שהם לא אקראים, אוקיי? אבל אין קשר בין הרגע הזה לרגע הבא. זה שקר לומר שיש שורפת נייר, כי יש לא שורפת נייר. מי שגורם לנייר להישרף, זה מישהו אחר. וזה שהאש דולקת, זה משהו אחר. זה לא קשור אחר לשני. דבר לא תלוי בדבר. אבל העולם שקרנים אומרים, לא, האש שורפת הנייר. אבל זה לא נכון. בן אדם עובד, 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 בסוף החודש הוא קיבל כסף. אומר, למה קיבלתי כסף? כי עבדתי. זה לא נכון, מה אתה משקר? אתה קיבלת כסף, כי עכשיו מישהו, אלוהים, האקראי, הלא אקראי, רוצה שיהיה לך כסף, שבכלל לא קשור למה שהיה לפני רגע. אין בכלל קשר בין הרגעים השונים בציר הזמן. אין קשר. כל העולם הזה זה שקר, שקרים. הכל שקרים. תחושת הזמן היא שקר. אפילו זה שבן אדם מרגיש שהיה אתמול ושיהיה מחר, זה גם כן שקר. זה שבן אדם ימינה ושמאל זה שני מקומות שונים, אצלו זה גם כן שקר. מה זאת אומרת? אתה לא יודע שימין ושמאל זה אותו מקום בכלל? מה זאת אומרת? שניהם נמצאים, צד ימין וצד שמאל, שניהם נמצאים באותו מקום. אז למה אתה אומר שימין ושמאל זה שני מקומות שונים? למה אתה משקר? הרעיון הוא מה שעכשיו חידדתי, שכל דבר זה שקר. אפילו שאתה חווה זמן ומקום, אפילו שאתה אומר אני ולא אני, זה גם כן שקר. מה זאת אומרת אני ולא אני? זה ישות אחד. אז איך אתה משקר ואומר אני ולא אני? מה, אתה לא מרגיש שזה אחד? מה, אתה חי בשקר? והיה ראוי לומר שגם המלך כמותם, שהוא אוהב שקר כמו המדינה. כי ההיגיון אומר שאלוהים הוא הכי רע בעולם, כי כל העולם הזה זה רע. אז כנראה שאלוהים שאחראי לכל הבעולם הזה הוא הכי רע. ואם כל המדינה, ואם כל העולם הזה זה שקרים, אז כנראה שגם אלוהים הכי שקרן. אך מזה אני רואה איך אתה איש אמת. ובשביל זה אתה רחוק מהם, מחמת שאין אתה יכול לסבול השקר של המדינה. מה שהוא אמר לו, הוא אמר לו, עכשיו אני מבין למה אתה כל כך רחוק, למה אלוהים זה השכל הגדול ביותר שהוא כל כך רחוק. אלוהים צריכים להבין, אלוהים בהגדרה שלו הוא הכי חכם, אבל אם היו פוגשים אותו, היו חושבים שהוא הכי משוגע, כי בבית משוגעים, החכם היחיד הוא הכי משוגע.
הרעיון הוא שכאשר האדם מגיע לשכל של אלוהים, זה נקרא שהוא מאחורי מחיצה, כי האנשים כל כך משוגעים, כמו הרמב״ם, נגיד, הרמב״ם היה משוגע. אז הרמב״ם כתב ספר שקוראים לו מילות ההיגיון. מילות ההיגיון, הרמב״ם המשוגע הסביר לנו מה זה היגיון. אז הרמב״ם מסביר, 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 ואז באחד מהסעיפים הוא מביא את השכל של אלוהים. מילות ההיגיון, הרמב״ם המשוגע הסביר לנו מה זה היגיון. אז הרמב״ם מסביר, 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 ואז באחד מהסעיפים הוא מביא את השכל של אלוהים בכבודו בעצמו. מה שרבי נחמן מביא על החמישה דברים שנבדל מדעו ממדענו, רבי נחמן מביא שיש חמישה דברים שאלוהים חושב ככה ובני אדם לא חושבים ככה. לרבי נחמן, והרמב״ם מביא את החמישה, מביא משהו מהחמישה דברים האלה. ואז הרמב״ם אומר, וזה מי שחושב ככה הוא בכלל משוגע שאין מה לדבר עם אלו. זאת אומרת, הרמב״ם לקח את השכל של אלוהים בכבודו בעצמו ואמר שזה בכלל נקרא משוגע. כאילו תקלטו, הרמב״ם שנחשב לחכם כל כך גדול, שהדתיים הולכים אחריו, איזה חכם, איזה חכם, איזה חכם, כי הם עוד יותר משוגעים ממנו, הוא היה משוגע כל כך גדול, שכשהוא ראה את השכל של אלוהים, הוא אמר שהשכל של אלוהים זה שיגעון הכי גדול. זה מה שנקרא השקר של השקר של השקר, והוא עוד מתפלל לאלוהים. זאת אומרת, הוא כופר באים אמא שלה באלוהים, כופר באלוהים, והוא עוד נחשב למישהו שהוכיח שיש אלוהים. איזה עולם מוזר ושקרים יש פה. מה שנקרא עולם משוגע. אבל המלך רחוק כרחוק מזרח למערב. השכל של אלוהים, שכל כל כך גדול שאי אפשר לחשוב אותו. שכל כל כך גדול שאי אפשר לחשוב אותו. עכשיו, וכולם שקרנים, כי משה לדוגמה, הרמב״ם זה היה משה השני. מי היה משה הראשון? מי היה השקרן הראשון? משה. משה רבנו היה השקרן הראשון. למה השקרן הראשון? הוא אמר לאלוהים, מה אמר לו? אמר לו, הרי לי נא את כבודך, אני רוצה לראות אותך. ומה אלוהים אמר לו? לא תוכל לראות את כבודי, כי לא הרי לי אדם וחי. מה עשה משה? כלום. נכנע, הרים ידיים, אל תוסף לדבר אליי, הפסיק להתפלל. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, יש אחד שרוצה מצווה רק כדי לצאת ידי חובה. הוא אומר, טוב, אני רציתי לראות את אלוהים, מי אפשר? אי אפשר, מה לעשות? כמו הדתיים, נגידו, חסידי ברסלב וכאלה שמתעסקים הרבה בבחירה והדיעה, אומרים, אי אפשר להבין, אנחנו מאוד רוצים להבין, אבל אי אפשר, אי אפשר. זה נקרא, רוצה לצאת ידי חובת המצווה. אבל רבי נחמן אומר, יש אחד שהוא לא רוצה לצאת ידי חובת המצווה. הוא רוצה את המצווה, אני רוצה לראות את אלוהים. לא רוצה לצאת ידי חובה ולהגיד אי אפשר. אני רוצה לראות אותו בכל מחיר. לא מנעתי כלום, אני רוצה לראות את המלך. מה שהמלך אמר לחכם, אמר לו תקשיב, המלך הראשון אמר לחכם, אמר לו תקשיב, אני רוצה לראות את המלך הזה. אני רוצה לראות אותו, לא עזור כלום, אני רוצה לראות אותו. לא אכפת לי למות, לחיות, באש, ואני לא מעניין כלום. אני רוצה לראות אותו בכל מחיר. ואז כמובן, אתה רואה אותו, רבי נחמן אומר, אם אתה כל כך רוצה, אז ברור שתצליח לעשות את המצווה, למרות שאתה אנוס, כי רבי נחמן אומר, אתה אנוס ואתה לא יכול לעשות את המצווה. כשזה רבי נחמן מרמז, אתה לא יכול להבין את אלוהים בשכל שלך, כי מה לעשות? השכל שלך מוגבל. אבל אם ממש תרצה, אתה תצליח להבין את אלוהים, למרות שאתה לא יכול להבין אותו, אף על פי כן אתה תבין אותו. ומה זה תלוי? אם ממש תרצה, משה נגיד, היה שקרן, למה שקרן? משה רבנו, למה שקרן? כי הוא שיחק אותה שהוא רוצה להבין את אלוהים, אבל הוא לא באמת רצה. כי אם הוא באמת היה רוצה, הוא היה מקבל את מה שהוא רוצה, אבל אם הוא לא קיבל, הוא לא רצה. כפי שרבי נחמן אמר לרבי נתן, אמר לו, תקשיב, אם אתה כל כך התאמצת ולא הצלחת, כנראה שלא התאמצת מספיק. אין בזה, זה לא דמוקרטיה. אלוהים זה לא, אין אצלו כניסה לשקרנים. רבי נחמן אומר, עד לראש אחיך אותו, הצדיק בודק שאתה לא שקרן, אלוהים בודק שאתה לא שקרן. אבל אם חשוב לך להיות המנהיג, כמו נגיד משה, שהיה חשוב לו להנהיג את עם ישראל, אתה מעדיף להמשיך להנהיג אותה, מאשר לראות את אלוהים. יש הרבה רבנים לדוגמה, אתה נגיד בא להרצאה שלהם, ואז כולם מוחאים להם כפיים. עכשיו, אתה אומר לעצמך, מה הוא מעדיף? הוא מעדיף לגלות את האמת, וללכת להיות חילוני, ולהבין שכל התורה שלו זה קשקוש אחד גדול, ולאבד את כל המחיות, ולחיות חיים ריקניים נניח, נניח. בלכות חיים ריקנים חסרי משמעות, או שהוא מעדיף לשקר את עצמו, לחשוב שהתורה שלו נכונה ושכולם ילכו לו כפיים. מה הוא מעדיף? הוא מעדיף שכולם ילכו לו כפיים, זה יותר מגניב, הרב, ונותנים לו כבוד, זה מה שהוא מעדיף, הוא לא באמת מחפש את האמת. הוא לא מחפש, לכן הוא נשאר בשקר. כמו משה, הוא העדיף להישאר להנהיג את עם ישראל, מה שנגיד לאלוהים, רגע, מה התנאי? כדי לראות אותך אני צריך למות, אז אני אמות. כי אם אין ברירה, אז נמות, מה לעשות? ובשביל זה אתה רחוק מחמת שאין אתה יכול לסבול השקר של המדינה.
והתחיל לשבח המלך מאוד מאוד, והמלך, מה זאת אומרת, התחיל לשבח מאוד מאוד, פתאום אומר, החכם אומר, עכשיו הבנתי את הסיפור, החכם מתחיל לשבח את המלך, מה הכוונה? החכם מתחיל להתלהב מהשכל החדש, מהשכל המקנה, מהשכל של המלך, לראות את המלך, רבי נחמן אומר, נפתחו השמיים והראה מראות אלוהים, שבן אדם רואה את אלוהים, רבי נחמן אומר, שנתגלו לו כל השכליות. רבי נחמן אומר, לראות את אלוהים פירושו לקבל שכל, שתבין שזה אחד, שתצליח להכיל בתוכך את ההבנה ששני ההפכים יכולים. זה נקרא לראות את אלוהים. זה נקרא, והתחיל לשבח את המלך מאוד מאוד, הכוונה, וואו, איך התחיל להתפעל מהמלך, והמלך מחמת שהיה ענב מאוד, במקום גדולתו שם נתנותו. כי כן דרך הענב. שבכל מה שמשבחים ומגדלים אותו יותר, נעשה קטן וענב יותר. ומחמת גודל השבח של החכם ששיבח וגידל את המלך, בא המלך בעניבות וקדמות מאוד, עד שנעשה עין ממש, ולא היה יכול להתאפק, והשליך את אבילון לראות את אותו החכם, מי הוא זה שיודע ומבין כל זאת, ונתגלה פניו וראה אותו החכם, והביא את פטרנם שלו אל המלך. מה שרבי נחמן אומר לנו שמה שקרה פה בתהליך זה מאוד פשוט, האדם הצליח לקלוט מה קורה כאן, כי מה שאמרנו יש את הביצה. הביצה זה השלב שבו אתה מגיע לשאלות פרדוקסליות, כי מצד אחד אתה מבין שזה אמת, מצד שני אתה מבין שגם ההפך אמת. מצד אחד אתה מבין שזה שקר, מצד שני אתה מבין שגם זה שקר, זה הביצה. ואז פתאום אתה מתחיל לקלוט מה קורה כאן, אתה אומר רגע, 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 רגע. אין פה בכלל שאלה. השאלה הזאת היא בכלל תשובה. רבי נחמן אומר, יש אנשים שיש להם שאלות קשות והם לא קולטים שהשאלה הזאת בכלל תשובה. זה שדבר מפוחו זה נכון, זה לא שאלה קשה. זה התשובה. זה אומר שבאמת דבר מפוחו נכון, אלא אתה בשכל המצומצם שלך בחיי היום יום לא חי ככה. אבל מצד אמת ברור, נכון, דבר מפוחו נכון, זה בדיוק האמת. זה כל הרעיון. וכאשר האדם מתבונן בזה, הכוונה משבח את המלך וכו' וכו' וכו', אז יש את הבחינה של בחינת עין. מה זאת אומרת בחינת עין? אז האדם לאט לאט מתחיל להגיע לבחינת עין. מה הכוונה? אז השכל מתחיל להפוך להיות עצור לעין. מה הכוונה עין? שהוא מתחיל להיות לא מוגדר. מה זה נקרא עין? עין זה אין סוף. אין סוף פירושו חוסר הגדרה. יש פה כל מיני דברים עמוקים. על הנושא של תכלית הידיעה שלא נדע. למה לא נדע? רבי נחמן אמר שלא נדע ממש. כי עין זה לא נקרא שלא נדע ממש. מה שנקרא בחינת השגת מה. שיש דבר שנקרא מה. מה ראית, מה חמית, מה פשפש. וזה נקרא השגת מה. בכל מקרה, התהליך שפה רבי נחמן מתאר אותו, זה שככל שאתה מתבונן יותר בשאלות, ככל שאתה שואל יותר את השאלות שבאות מאכל על הפנוי, ככל שאתה יותר פעמים שואל את השאלה מי ברא את אלוהים, ואתה מצד אחד מבין שאף אחד לא ברא אותו כי הוא אלוהים, ומצד שאתה מבין שבהכרח שמישהו ברא אותו, כי לכל בורא יש, כי לכל דבר יש בורא. לכל דבר יש בורא. מצד שני, אבל יש בורא ראשון, השניים נכונים. אתה חוקר וחוקר וחוקר וחוקר, ככה יש יותר עין. ככה לאט לאט אתה מתחיל לאבד את ההגדרות. ככל שאתה חוקר יותר לעומק, ככה אתה מתחיל לאבד את ההגדרות, ואתה מתחיל להגיע למקום הבלתי מוגדר. זה הרעיון. תתרכזו. ככל שהאדם חוקר יותר את השאלות הפרדוקסליות, ככל שאדם מנסה להבין רגע, מצד אחד יש לי רצון, ובצד שני מבין שאין שום סיבה של לי רצון, איך זה יכול להיות? מצד אחד אלוהים יש רצון, ובצד שני, הרי איך נוצר הרצון? הרי הוא לא רצה שיהיה לו רצון, כי עוד לא היה לו רצון. ככל שאדם חוקר יותר את השאלות האלה, מי ברא את זה, רגע, ולמה בכלל יש אלוהים? חוקר וחוקר וחוקר, כך הוא מגיע יותר לפרדוקסים, ואז יש בחינת עין יותר גדולה. אז יש בחינת עין יותר גדולה. זאת אומרת, אז לאט לאט אתה מתחיל להבין שבכלל זה אחד. זאת אומרת, העין, החוסר הגדרה, מתחיל בעצם להתגלות לך, עד שנעשה עין ממש. רבי נחמן אומר, מתי אתה תצליח לראות את המלך? רק כאשר נעשה עין ממש. מה זה נקרא עין ממש? רק כאשר תגיע לביטול מוחלט של הנפרדות. כאשר באופן מוחלט תבטל את כל היחזות שלך בשכל, שאומר לך שרק דבר אחד נכון. רק כאשר תצליח להבין באופן מוחלט, אין סופי, ששני הדברים נכונים, רק אז תראה את המלך, ולא יכול להתאפק, ושליח את אבילון לראות את אותו החכם.
מי הוא זה שיודע ומבין כל זאת ונתגלה פניו וראה אותו החכם והביא הפטרן שלו אל המלך. זאת אומרת, ואז החכם ראה את אלוהים והביא אותו אל המלך. מה זאת אומרת הביא אותו אל המלך? הביא את התמונה שלו אל המלך התחתון, אל התודעה. שמה שזה אומר פרקטית, זה אומר שהאדם פעם אחת רואה את אלוהים, מבין שהכל אחד, ואז הוא מביא את התמונה הזאת למלך התחתון, למלך של השכל. מה הכוונה? הכוונה היא שאז האדם חי את אותו חיים בדיוק ממש, רוצה, חושב, מדבר וכו' וכו', אבל מה שרבי נחמן אומר, מהרשימו, מהביטול נשאר רשימו. מהביטול של תכלית הידיעה שלא נדע, מזה שראית את אלוהים, עכשיו נשאר לך רשימו. מה הכוונה רשימו? עכשיו נשאר לך את החוויה. עכשיו אתה חי את כל החיים הרגילים דרך החוויה והרושם של האחדות. ונסכם את העניין, לזכור טוב טוב, את אלוהים צריך לראות, כי צריך לעבור על גשר צר מאוד מאוד. ומי שרוצה לחיות חיים טובים ורוצה להיות יהודי, לא כמו משה שלא זכה להגיע לארץ ישראל ולא היה יהודי. מי שרוצה להיות יהודי צריך להגיע לארץ ישראל. ולהגיע לארץ ישראל פירושו לראות את המלך, כי רבי נחמן אומר שארץ ישראל זה טעם של שכל, שזה בעצם השכל העליון שמעל השכל, שבו יש לך תשובות לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. והדרך לעשות את זה זה על ידי שבן אדם חושף את השקרים של המדינה. שני דברים. דבר ראשון, לומד את השכל של המדינה. כל דבר, רגע, מה השכל? מה הסיבה? מי אמר שזה ככה? מה מניע את זה? מה, למה? למה זה ככה? למה זה לא אחרת? ולמה זה ככה? ולמה אני רוצה ככה? ולמה אני לא רוצה אחרת? ולמה אני מרגיש ככה? ולמה אני לא מרגיש אחרת? ולמה אני חושב ככה? ולמה הוא חושב ככה? ולמה זה אמר ככה וזה אמר ככה? למה? בן אדם שילך לראות ויכוח, בן אדם שילך לראות ויכוחים של אנשים, כמו כל מיני תוכניות של ויכוחים, רגע, אבל למה הוא חושב ככה? ולמה הוא חושב ככה? ולמה הוא חושב? ומה הוא חושב על מה שהוא חושב? לעשות את כל הפינפונג המחשבתי הזה, ותמיד לנסות לחשוף את השקרים. תנסה להסביר למה מה שאומרים לך זה שקר. צא מנקודת הנחה שמשקרים אותך, ועכשיו תנסה להסביר למה משקרים אותי. איפה פה השקר? איפה משקרים אותי? אני חייב לדעת איפה משקרים אותי. אל תהיה פטי מאמין לכל דבר שבטוח שמה שאומרים לזה נכון. גם אם אלוהים אומר לך משהו, רגע, מה הוא משקר אותי? כי אלוהים זה השקרן הכי גדול בעולם. למה אלוהים זה השקרן הכי גדול בעולם? כי מי ברא את השקר? אלוהים. אז הוא השקרן הכי גדול בעולם. כל העולם הזה זה שקר, כל הצמצום הזה זה שקר. אלא מה? שאלוהים עצמו הוא האמת, אבל מצד הביטוי שלו הוא שקר, ולכן אני תמיד אומר שיש שני אלוהים. הכוונה היא שמצד האלוהים משהו באמת, יש רק אמת. אבל מצד הביטוי שלו זה שקר מוחלט. כי אלוהים ברא את השקר, ולכן גם לאלוהים אל תאמין, לא רק שאתה... אל תאמין לשום דבר, גם אלוהים שברא אותך, שגרם לך לחשוב שאתה קיים, גם לזה אל תאמין. אל תאמין לשום דבר בעולם, תחשוף את כל השקרים. וכשתגלה את כל השקרים, דיינו שתבין למה כל דבר הוא לא נכון, דיינו במילים אחרות, תבין למה כל דבר הוא נכון, אז בסופו של דבר אתה תגיע לשכל הראשון, שבו הכל אחד, ואז אתה תוכל לחזור אחר כך למלך הראשון, ולהגיד לו, הבאתי לך את התמונה של המלך, ועכשיו תחיה חיים טובים באמת, בדיוק כמו אלוהים ממש. ושיהיה לכולם המשך יום שבו כל אחד ואחד יראה את אלוהים באמת בגוף ראשון. מה זאת אומרת בגוף ראשון? שהוא יראה את ההתגלות של אלוהים בעצמו. זה נקרא לראות את אלוהים ראשון. כי אם אתה רואה את אלוהים מולך, הוא לא אלוהים. אתה צריך לחוות את אלוהים, אילו ידעתי ואיתי, פשוט תחווה את זה שאתה עצמך אלוהים. זה נקרא לראות את אלוהים. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת. תודה.